פה מאחוריי כתב חידה לילדים ללמוד את השפה העברית הקדומה, שעל כל אבן כתוב מבחוץ האות העברית כמו שהיא כתובה היום, ומבפנים האות הקדומה של אותה אות. ובצד שמאל שלכם יש כתב חידה, שהרעיון הוא ללכת לפענח מה כתוב כאן בכתובת שמשמאלי. מוזמנים בזמנכם החופשי לנסות לקחת איזה פנקס, או היום עושים את זה עם וואטסאפ ונוטבוק, ולפענח את הכתב חידה שיש כאן. הוא קשור למקום הזה, הוא קשור להר הגלבוע. אם שמתם לב, ירדנו בערך ב-3-4 מעלות טמפרטורה כשעלינו מהעמק, אבל רגע, זה לא עושה שכת, כמו אהוד ברק, לא שעת מורידים. העמק הזה, ההר הזה, הר הגלבוע, הוא בעצם לא מופיע כגבולות הארץ עד לעניין של הקמת המדינה. ובהקמת המדינה, ההכרעה הייתה מה השטח שלנו ומה לא שטח שלנו לפי מנקודות היישוב. וכאן על הגלבוע שמו 2-3, יש אומרים 3, עמדות שמירה של ההגנה, שמבית אלפא, שנהיה עוד מעט, היה דרך פטרולים שאף אחד לא מכיר, היא דרך מעולה, אפשר לנסוע עם כל רכב של 4x4, לרדת את הגלבוע, ובין העמק הנעלם לנחל יצפור, שכולנו טיילנו מאות פעמים, יש שביל נהדר, אוויר בכל מזג אוויר, עם הרבה נקודות עניין והנצחה וסיפורי דרך. שווה... משהו של 20 קילומטר, נכון? לא, על רגל אחת זה אפילו 2. לא, לא, הרבה יותר קצר. זה יורד מהר ברקן בזיגזגים דרך פטרולים לבנה, רואים אותה מהלוויין. אז כמה קילומטר זה? בערך 3-3.5, משהו כזה. 4 אם תמתחי. אבל למה על זה באנו לספר? כי בעצם כל הגלבוע כאן נחשב כשטח ארץ ישראל ומחוץ לקו הירוק, בזכות אותם שומרים בודדים. חלק מהם נהרגו על הגנת העם והמולדת, יש את עין הסמל בירידה לעמק הנעלם, זה גם אחד הסיפורים של פה, ויש את הסיפור של חפציבה. אחד המקומות, הסיפורים שלא מספרים, ותחפשו אותו בגוגל, רגע, יש לכם גוגלים פה? יש גלישה? תחפשו סרסנוחה יא מוחמד. סרסנוחה יא מוחמד הוא שיר פלמח, שנכתב כאן, בבית אלפא. הסיפור הוא כזה, הם לקחו את כל הפשלות של הפלמח ועשו מהם רצף של בתים בשיר. הראשון הוא סרסנוחה יא מוחמד. הוא מופיע שם בבית הראשון, והוא גם הפזמון החוזר של השיר. הסיפור הוא כזה, המוכתר של בית שאן, הערבי ראש העיר של בית שאן, דיסן, היה איש מאוד מכובד, והוא עבד בשיתוף פעולה, בניגוד לכל מה שיושב לנו בראש, בשיתוף פעולה עם ההתיישבות העובדת החדשה. זה של חיים חפר, הסרסנוחה. נכון, זה השיר. רגע, חכה רגע, נספר את הסיפור ואז נשמיע אותו. הסיפור הוא כזה, אני יכולה לקרוא את המילים. לא, רגע, זה גס. הסיפור הוא כזה. הבן של המוכתר היה עולל וסובב ולא הולך בדרכי אביו, שהיו דרכי שלום והתיישבות ביחד, ובמקום לעזור ולעבוד ביחד ולשמור על הקיים ולטפח את העמק, הוא, איך להגיד, במילים עדינות, הטריד נשים. מה הוא עשה? הוא היה מחכה בתחנת האוטובוס של בית שאן, או רכבת העמק, בית שאן, וכשהגיעו בחורות היה רודף אחריהם ומטריד אותם. זה התחיל מאחת, המשיכה לאחרת, ולאט לאט הצטברה ביישוב היהודי התובנה שהבחור הזה לא כל כך בסדר. מה נעשה? הרי אם אנחנו ערבים, יש נקמת דם וכל זה, זה מסוכן. אם נהרוג אותו במקום העמק שכולו עובד בשיתוף פעולה טוב, אנחנו נתחיל לקמות דם. אז לא רוצים לעשות את זה. אז איך אתה אומר את זה? מה, תגיד לאבא שלו? לא יצא מזה כלום, הוא רק יעלב. בקיצור, היה התלבטות מאוד גדולה במפקדת הפלמ"ח האזורית, מה עושים עם הבחור הזה שהוא ממשיך להטריד את הבנות שלנו ואת הנשים שלנו. ואז הייתה החלטה. לקחו 3 חבר'ה מהפלמ"ח, שלחו אותם לווטרינר האזורי שיושב באפולה כי אין שם רופא, שלחו אותו ושאלו אותו בשקט, תגיד,
איך מסרסים אדם? זאת אומרת, חבר'ה, חתול, אין בעיה, כלב, סוס, מה שאתה רואה. אני לא יודע איך עושים את זה לאדם. אז הוא אומר, טוב, תראה לנו איך הוא עושה את זה לכלב ונשליך משם הלאה. אז הוא לקח כלב שהיה צריך ממילא לעבור סירוס, הראה להם איך מרדימים מקומית עם מורפיום ונותנים לו מורפיום, וכשהוא בעננים פותחים פה, פותחים שם, חותכים וסוגרים תפירה, לא, לא מסובך. הוא שואל אותם, הבנתם? הוא אומר, את מה? אבל תגיד, אם אתה צריך אמפולה אחת בשביל כלב, כמה צריך לאדם? אני יודע, אולי 3, קחו 5. אז הוא לקחו 6. טוב, חיכו לו. אחת הבנות מבית אלפא באה באוטובוס והם תכננו את זה מראש. פיתיון. פיתיון, והיא משכה אותו, אם אתה רוצה משהו טוב בוא איתי, והיא לקחה אותו לסמטאות האפלות של בית שאן, והם קשרו אותו טוב ולקחו אותו לבית אלפא, ושם הם חיכו לו בדיר, באורווה. חיכו לו באורווה, שם אותו על שולחן, נתנו לו מורפיום ועשו, אבל הוא לא נרדם. המורפיום היה חלש. אז יאללה, שם לו עוד אחד. עדיין הוא לא מטושטש מספיק. שמו לו את כל 5, 6. נתנו לו את כל המנות של המורפיום, עשו מה שעשו, קשרו חזרה, לקחו אותו עם ה-50-50, שזה הטנדר של אז, חזרה לבית שאן, שמו אותו בכיכר העיר, שחררו אותו. הסיפורים היו שהוא הלך עד הערב והתנגש בקירות, בדלתות, מסומם לגמרי, ובערב הוא התעורר והבין מה נעשה לו, והמוכתר הבין מה נעשה לו, והוא הבין מה קרה פה, כי הוא גם ידע מי הבן שלו, והוא שתק. הוא שתק לגמרי, ואותו אחד גורש מהאזור על ידי אבא שלו, שהבין מה הוא עשה לו בנזקים, ועל על ה, על ה, את מוכנה עם השיר? ועל הש... על... על ה... על... מתי זה היה? טרום קום המדינה. מי שהיה... מי שהיה... עד ה... הביצים בספירי תגנוזה. הוא הביא את הנכדים כבר לא יהיו לו ממנו. כן, אז אין מה להחזיק אותו, אתה אומר. אז זה הסיר. מה הכוונה בביר מנסורה, ביר מנסורה? ביר מנסורה זה כבר השיר הבא. אני אומר, כל בית זה היה משהו אחר. יש גם את המטבן של מזרע עולה באש. הם רצו לבדוק איך עושים בקבוק מולוטו, והם הדליקו את כל המטבן. אז היו שם כמה סיפורים של הפלמח, אחד מהם זה זה. אז זה השיר. מוזמנים לחפש אותו אחר כך, ועכשיו אתם תבינו על מה הוא מדבר. לגבי המקום הזה, עצרנו פה כי זאת עמדת תצפית מרשימה מאוד על העמק. לא כל כך רואים את זה מפה, נראה את זה אחר כך עוד יותר טוב כשנמשיך לעלות. במקביל לדיבור שלי אתם יכולים לפתוח תיקים, לאכול ארוחת צהריים, כי זה מקום מאוד נוח יחסית, ועם מזג אוויר טוב, יחסית לאיפה שנהיה יותר מאוחר. אז מי שרוצה לאכול, לאכול ולשתות, כמה שתרצו. לא, אמרתי את זה למעלה כמה וכמה פעמים. אז אפשר לקפוץ, חבר'ה, אני אחכה למי שרוצה להביא אוכל. בינתיים אני אספר לכם דברים אחרים. מה זה? של השיר? לא, רגע, מה? אני מחכה, אני מדבר תוך כדי, שומעים אותי, בשביל זה שמתי את הממברנה הזאת. סיפרתי לכם קודם על בריכות הדגים, זוכרים? דיברנו למטה על בריכות הדגים, איך גדל דג. אז הנה תסתכלו מלמעלה מעיני הציפור שלנו עכשיו. תסתכלו על האזור שממש מתחתנו כאן של הבריכות דגים, ותראו מרחוק לקרוב את הבריכות הקטנות של הדגיגונים האומנות, וככל שמתקרבים אלינו זה עושה מין צורה של יו כזה ועובר לבריכות הגדולות ביותר, שמשם משווקים את הדגים לשוק. אתם רואים את זה פה באזור של הבריכות דגים שמולנו? קל מאוד להסביר בדיוק איך רואים. רואים את האומנה, רואים את הבריכות הקטנטנות, ורואים איך שזה הולך וגדל ככל שזה מתרחק מהאומנות. מי שרוצה להתעסק פה עם הכתב חידה, זה בסדר גמור. הוא גם מופיע באינטרנט, אפשר למצוא אותו אחר כך. ובינתיים
אתן לכם עוד שתי הרחבות. אחת, עברנו בדרך... למעלה אין צל כל כך לשבת. איך שאתה רוצה. איך שאתה רוצה, אין בעיה. בסדר. מבחינת הגלבוע עצמו, אחד הדברים המפתיעים שיש לנו על הגלבוע זה הגידול, מה מגדלים על הגלבוע. בכל התנ״ך מופיע ממש בצורה מאוד גורפת ההבדל בין אנשי ההר ואנשי העמק. כשבאנשי העמק רגילים לגדל גידולי שדה, חיטה, שעורה, דברים כאלה, ואנשי ההר רגילים לגדל מטעים וכרמים. זה מאוד, אנשי בנימין היו מפורסמים בכרמים שלהם. עכשיו, איזה שבט מבני ישראל ישב כאן? איזה שבט? מה? ראובן. לא, לא, אנחנו פה, בגלבוע. בגלבוע ישב השבט שקיבל הכי חצי חצי, שבט מנשה. אתם לא מאמינים, עכשיו שאתם מכירים את הארץ, איזה שטח חצי חצי קיבל המנשה הזה. תסתכלו רגע בעיניים שלנו. אתם רואים בצד שמאל, בצד הירדני, לא מולנו, משמאל, הרים עם לבן כזה, צבע לבן, גיר. זה בערך האזור של הירמוך, טיפה משמאל זה הירמוך. עד הירמוך שבט מנשה, עד קצת יותר מימיננו מעבר לבית שאן. כל זה חצי שבט מנשה. החצי הקטן, החצי הגדול, ישב מכאן, מבית שאן, את כל הגלבוע, את כל הכרמל עד הים, רמות מנשה. כל הרוחב של היום מדינת ישראל זה רק חצי שבט מנשה. שוב, הגלבוע, אזור מלפחם, רמות מנשה, והכרמל זה הכל שבט מנשה. שווה, כן, יש להם חתיכת נחלה. שפני סלע, נכון. כן, כן, שפן סלע. הם לא מפחדים פה מכלום. אז אני לא רואה אם יהיה. יכול להיות. אז זה שבט המנשה. איזה שבט ישב מבית שאן צפונה, כאילו מהעמק וצפונה? לא, יששכר. זה שבט יששכר. הם היו מה שהיום זה תלמידי הישיבות. אלה הפטור מהצבא, אלה שתורתם אומנותם, שבט יששכר, זה האזור של מאיר הר ציון היום, כוכב הירדן, כל זה, ואחד הדברים היפים שמה, זה נחל תבור, כולנו מכירים את נחל תבור וטיילנו אותו הרבה. לפני העלייה מהקניון, יש בצד ימין למטה, תל. תל מקראי כזה, תל יפה, תל עגול, תל רכש קוראים לו, תל רכש, השם המקורי של רכש, רכש זה שם מודרני. השם המקורי שלו הוא המנחרת, שם מצרי. המנחרת זה על שם המלכה המצרית שעשתה פה כיבוש גדול, והיא הקימה כביש מקביל, דרך ראשית מקבילה לבית שאן חיפה, בנחל תבור, שם היא יכלה לשמור טוב על השיירות שעברו דרכה, והתל הזה הוא העיר שנזכרת בשטח שבט יששכר. הנחרת מופיע בספר יהושע, ויש שם שירים של בית כנסת, אמיתי, זאת אומרת שזה היה גם אחרי בית המקדש השני. זאת אומרת, היישוב הזה, הקטנצ'יק הזה, בנחל תבור, היה לאורך כמה אלפי שנים יישוב יהודי. מדהים. עם בית כנסת והכל. עוד דבר שלא מוכר לנו זה פה הגלבוע. פה הגלבוע, גם בגלבוע כאן, יש המון המון בתי כנסת עתיקים. אני מדבר על קצת בערך בחורבן בית שני ומשהו כזה, והמפורסם הוא דווקא נבות. נבות הישראלי, בישראל שמה, בעמק ישראל, בתל ישראל בדיוק. עכשיו, כאן באזור הזה של הגלבוע הוא פחות מדוברר, אז לא יודעים איך קראו ליישוב. הערבים קראו ליישובים בשמות מוזרים. איך אומרים גלבוע, הר הגלבוע שלנו, איך קוראים לו בערבית? לא? פקווה. מה זה פקווה? זה פטריה. כמו שהם אומרים שאתה עומד למטה ומסתכל על הגלבוע מעליך, זה נראה כמו פטריה, כי הלמעלה שלו יותר גדול כזה ויותר מורגל ויפה. אז פקווה זה השם של הגלבוע, והוא גם השם של הכפר. בדיוק, מול הסיבוב, מי שיסתכל בסיבוב בצומת שפנינו, הכפר שמולנו גם נקרא פקווה על שם הגלבוע. הכפר שבגלבוע זה פקווה. אגב, הסיפור הקודם שסיפרתי לכם פה על הבוקרים, זה מפקווה גם. פקווה הוא לא יישוב עוין לישראל.
הוא לא יישוב עוין. יש משם פיגועים שיצאו לאורך הרבה שנים, אבל זה אנשים שבאו מעומק השטח והשתמשו בכפר שלהם כנקודת מוצא. בגלל זה, מי שראה, ראיתם סוואנה שעומדת ליד עץ בכניסה בצומת? איך שעלינו ופנינו שמאלה למרב, היה בצד שמאל איזה סוואנה גדולה עם שני ספסלים. זה פינת זיכרון לשני אנשים, אחד מהם מורי, המורה שלי בכיתה ט', קראו לו אורי אליאב. אורי אליאב היה איש טירת צבי, אבל הוא נולד בדמשק. הוא דובר ערבית שפת אם, זה השפת אם שלו. ואחרי דמשק הם הלכו לגור בגליל, אז הוא גם דובר ערבית כפרית ישראלית. הוא היה מראשוני האנשים שבשירות הידיעות הישראלי, הוא זה שעבד מול אנשי פקוע והכפרים פה כדי לגייס משתפי פעולה ומידע לשי, ידיעות, שירות ידיעות, לשי עוד טרם המוסד. הוא היה פה, מגיע לכאן, ממש למקום שאנחנו יושבים, פה הוא היה פוגש את המשטפים שלו, מקבל עליהם מידע ומוסר אותם למטה להגנה ומאוחר יותר לצה"ל. אז זה אורי אליאב, הוא איש שהיום הייתם קוראים לו בדואי. הוא היה חי את השטח, הוא היה רואה את הפרח ואת הצמח ואת הזה ואת הפרה, והוא זה שלימד אותנו שבעצם להיות בעל הבית, להיות בעל הקרקע, זה פירושו דבר ראשון שיהיה חשוב לך הקרקע. ואם לא חשובה לך הקרקע, אתה בקלות הולך ל... איך קוראים לה? מילקי של זה? ברלין. אם אתה רוצה באמת שהקרקע תהיה שלך, אתה צריך לעבוד את הקרקע, אתה צריך להכיר את הקרקע, אתה צריך להבין את הקרקע ולדעת מה גדל איך ואיפה, כדי שאחרי זה אתה תוכל גם להשתמש בכישורים האלה לחיים שלך. במלחמת השחרור היה קרב ליד פקוע, ליד זה יש עוד איזה יישוב, צנדלה, שגם שם שניהם היו זה, וטענו שמשם יצאו. אני לא יודע, עכשיו, איפה המזכירה שלי, הנה אתה. בוא תפתח את זה. אז זה נכון לגבי צנדלה. אגב, צנדלה היא היום, אם כבר אמרת צנדלה, היא בשטח ישראל, יישוב כפרי בדואי שסובל מאוד מאוד מאוד. תפתחת אותו. סובל מאוד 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 מהרשות הפלסטינית. למה? כי הם למדו שאם אני עושה איחוד משפחות, אני מתחתן עם ישראלית, אני מקבל תעודת זהות כחולה. והם באים לכפר הזה שיושב ממש על הגבול צנדלה, והם קונים את האישה, וכל המשפחה שלך, שלה הופכת להיות עבדים שלך. אני המיליונר מג'נין או מטובאס או מטולקרם, אני בא עם הרבה כסף, אני שם לו 500,000 שקל בכאלה, סופר אותם ביד, 500,000, עכשיו תשתוק. הבית שלך הוא הבית שלי, הבת שלך היא האישה שלי, ואתם עבדים כולכם. והם עכשיו השתלטו על כמה משפחות בכפר, משפחות מסכנות. בפקו אתה מדבר? לא בפקו, צנדלה, בשטח שלנו. משפחות ישראליות של בדואים, שנאנסו להתחתן עם המיליונר הפלסטיני. לא שהוא רוצה ממנה כלום, הוא לא רוצה לשכב איתה, הוא לא רוצה ממנה ילדים, הוא לא רוצה ממנה כלום, היא מגילה אותו. הוא רוצה ממנה תעודת זהות. ברגע שיש לו תעודת זהות, המשפחה, היא והוריה ואחיה, הופכים להיות עבדים שלו. הוא בא כמו ראיס, מותר לו לראות בהם, מותר להם להרוג אותם, לנוס אותם, מה שהוא רוצה הוא עושה, הוא השריף בכפר. ויש כמה פלסטינאים מהשטחים שיש להם תעודה כזאת, ועם התעודה הזאת הם עוברים את כל מחסומי צה"ל, והם נכנסים ויוצאים חופשי למדינת ישראל ולרשות הפלסטינאית, ואף אחד לא באמת מוצא את כל הדברים שהם מחביאים ברכבים ואצלם בכפר, והצבא והמשטרה מפחדת להיכנס לכפר הזה, כי זה... תוהו ובוהו, נכון. אחר גם לגבי השם פקוע, עוד דבר, הנסיעה הבאה שלנו, היא דרך שאני לא, אני די משוכנע שבודדים, אולי בודדים מכם נסעו אותה. אנחנו הולכים לנסוע בכביש הרגיל
שהוא מקביל לגדר הירוקה, לקו הירוק, מקביל אליו בצד המזרחי, הוא יהיה בצד שמאל שלנו, ותראו איזה שדה ראייה מדהים יש לנו עד אזור שילה, בואכה ירושלים. זאת אומרת, מפה, מהאזור הזה, רואים את הכרמל, רואים את הגליל העליון ואת צפת ואת החרמון. אתמול ראיתי, לא אתמול, שלשום ראיתי מפה את החרמון, רואים אותו נהדר עם השלג. לא היום. היום נראה לי שלא נראה אותו, לא רואים את עצמנו. אבל רואים מפה שטח ענק מתוך ארץ ישראל, גם את הגולן כמובן וערי רגילת, ותראו את הארץ, תראו איזה מדהים זה השטח שעכשיו ניסה אותו בעשר דקות הקרובות, בנסיעה הקרובה. אנחנו הולכים לעלות ליישוב חדש שנבנה לאחרונה, הוכרז לאחרונה, הם עדיין גרים בקרווילו, קוראים ליישוב הזה מיטל, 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 אינטט, מיטל. מיטל כבר גמר את שלב האכלוס של הקרווילות, הם מלאים ככה, אנחנו ניסע לשם. ואנחנו נעשה סיבוב עוד מעט ביישוב הקבע של מיטל, אתם תראו שעובדים שם הדחפורים וכל זה, לחצוב בהר ולהכין להם את הבתי קבע, יש להם נוף משוגע, הם בגובה מטורף מעל פני הים, וזה הזמן להבדיל את הגובה. זוכרים, דיברנו למטה כשהיינו בעמק על כמה טוב להיות בעמק, אז עכשיו כמה טוב להיות בהר. א', אתם מרגישים את הרוח ועוד הכל ירוק למטה צהוב שכבר בעמק. ב', פה משמאלנו אתם רואים את הטורבינות, משמאל הטורבינות, אם תקומו אחרי זה, תוכלו לראות מאגר גדול, ענק, מאוד גדול. המאגר הזה הוא מאגר של אנרגיה שאובה. מה זה עושה? למטה למטה יש מאגר תחתון ומאגר עליון, ביניהם יש פיר אנכי של 650 מטר, אנכי. המים נופלים, פוגעים למטה בטורבינות שהופכות את זה לדינמו לחשמל. אז רגע, מה קרה כשהמים מגיעים למטה? מתי? שואבים אותם בלילה, בשעה שהחשמל זול. לא בגלל הזול, אלא בגלל שיש לחברת החשמל עודף כושר ייצור בלילה. ואין להם מה לעשות איתו. אז לכן בלילה שואבים אותו למעלה, ביום מפילים אותו. אבל מה זה נותן? זה נותן לנו בטריה חירום. אם החבר נסראללה מצפון יפגע במגדלי חדרה, אז זה נותן לנו בטריה, סוג של בטריה. כשהמים פה מלאים, זה נותן לנו את החשמל שבעמק ל-24 שעות. רוצים לראות? יש אחד שחוקרים אצלנו, מנהרה. איפה זה? מנהרה, כן. מנהרה למטה. זה החיזבאללה חופר, אנכי. אופקי, אופקי. גם זה יש. הייתי שם במנהרות, כן. אז זה הטכנולוגיה הבאה. החיסרון הגדול שלה זה שהיא one way. אם יש הפסקת חשמל וזה גמרנו להפיל את כל המים, אין חשמל לשאוב. זה נגמר. לעומת זאת, יש לנו פה את שמשמות הרוח. אלה הקטנות ביותר במדינת ישראל של היום. כמה שהן גדולות, אנחנו ניסע אחרי זה דרכם. אפשר רגע לעצור, לפתוח חלונות לדומם, ואתם ממש שומעים את ה... זה נכון שנתנו למירב $500,000 כדי שישתתפו? מירב לא סובלים מזה בכלל, תראי פה זה מירב, שם הטורבינות. למעלה גלבוע היה דיבור, בסוף הם לא קיבלו הרבה. ובטח שלא $500,000. עכשיו, ההבנה של זה היא שגויה בהרבה כיוונים, הרבה כיוונים. אחד זה, אתם רואים פה את הצבע של המגדלים? הכל זה לבן, חוץ מאחד או שניים שהם כתום לבן, כתום לבן. למה זה? מטוסים, משהו כזה. בדיוק, זה לחיל האוויר. כלומר, כשעובר פה מסוק או מטוס, הוא רואה כתום לבן, כתום לבן, הוא יודע שזה האחרון, אחריו אני יכול כן לדעת. גם רואים את זה בלילה. דבר שני, צריך לדעת שלמעלה, הבסיס של הטורבינה המסתובב, הוא בגודל של כמעט אוטובוס. תבינו את הגודל שיושב שם בקצה העליון של כל עמוד, זה אפשר ללכת על זה. עולים לשם, פשוט אין מעקה, אז צריך להירתם. אבל אפשר ללכת על הגג של הדבר הזה, ויש בקצה שני עמודים שחורים, רואים אותם מפה כמעט. זה האחד הוא השבשבת, עוצמה, והשני הוא כיוון, התרנגול. ויש שם מנוע שמסובב את כל המגדל הזה, ימינה ושמאלה כנגד הרוח, והטורבינה עצמה, הכף עצמה, יש לה אפשרות להסתובב כמו במסוק. כמו במטוס. לפי העוצמה של הרוח. פחות מ-11 קילומטר רוח, קמ"ש.
לא יעבוד, ומעל 90 קמ"ש הוא מכבה את עצמו. הוא מכבה את עצמו כי הנזק הוא גדול מדי. הדבר הזה יושב בתוך האדמה רדיוס של 60 מטר ועובי מטר וחצי בטון, כדי לתת קונטרה לרוח שזה לא יפיל את הטורבינה. 60 מטר על מטר וחצי, כל זה בטון, היציקה שמחזיקה את הטורבינה שהיא לא תתנדנד ברוח. זה יזם פרטי לגמרי. זה שלמה סיקס, לא? יש שמועות, אני לא יודע מה נכון, מה לא נכון. לא, אבל היוזמה הייתה ממלא גלבוע. הם הרגינו את כל היוזמה. היוזמה הייתה, ועכשיו הם די מסתערים. הם הביאו מישהו. כן, הביאו. עכשיו הם עוברים לטורבינות יותר גדולות. מי שהיה בצפון הגולן, עמק הבכה, יש עכשיו טורבינות שהן כמעט פי שניים מזאת, ומי שהיה בתל פארס, יש שם עוד חצי מעל. אני מדבר על 180 מטר גובה. את הישנות בכלל לא מתקנים, זה נכון. אין למה, זה סתם, זה לא עושה כלום. פשוט שירותה. הישנות הן בגודל של אלה קצת פחות, לא הרבה. קצת פחות. כן, כן. אנחנו בעמק מסתכלים ורואים את הטורבינות האלה ואומרים, נו, תדליקו כבר את הרוח. זה עם המים כבר עובד כבר? זה שמיש, ההוא של כוכב הרוחות עוד לא גמר בנייה. זה שמיש אבל עוד לא עובד. טוב, אני שואג את זה. היינו פה לפני 3-4 שנים. אמרו אוטוטו, אוטוטו. אז אמרו אוטוטו. אז לכן אני שואג את זה. קוראים לזה בעברית שעון בני עקיבא. כן. ועד היינו גם זה, שזה מטעם, אני אגיד בוקם, דובי משהו. דובי, כן. שני הפועלים האלה שנהרגו זה בתוך הפיר הזה? שני הפועלים שנהרגו שם זה סיפור אחר לגמרי. זה סיפור של רשלנות לגמרי, פר אקסלנס, אבל זה שני סינים ויש עוד קצת. מה שהיה שם, יש מעלית, הרי הקידוח הזה הוא לא רק מגיע עד גובה פני השטח, הוא יותר למטה כדי שהמים בגרביטציה ימלאו את הבאר, את הבריכה. אז הלמטה היו בשלבי יציקה, והם ראו שבחורף הראשון מתחילים לצאת מים מהיציקת בטון. אז הם הביאו עוד בטון כדי לחזק את זה, הביאו מהנדסים וכל זה, איפה לשים, איפה לא לשים, איפה ליצור נקודה חדשה. בקיצור, הביאו לשם, ואז בנו מעלית כזאת שמורידה פנימה את הבטון. זה מה שנפל. הם היו למטה לקבל את הבטון, והמעלית, הכבל עצמו התחיל להיקרע, והודיעו להם, ואמרו, הכבל לא בסדר, המהנדס פסל את המעלית משימוש, אבל היה להם דדליין, הם המשיכו לעבוד. ואז... גם האיטלקים עשו את התשובה. כן, כן. מגרוני. על אותו דבר, כן, כן. אז זהו. אני ברשותכם אקח שתי דקות גם לאכול בעצמי ולשתות, בסדר? תיאבון, תיאבון. אה, יש שם עוד חידה, זה לא? זה היה טוב? גבי, איפה ממשיכים? יש, הבן של לוינגר, הרב לוינגר, עזב את לוי כדי להיות בחברון. הרב אבינר גם היה שם. מה? הרב אבינר גם היה. רגע, אחרי שהרב לוינגר הלך, אני הייתי פספוס בכיתה ו', שזה בערך גובה כזה, ואמרו לנו, הרב החדש מגיע.
קוראים לו הרב שלמה אבינר. אתם תחכו בבית המדרש, הרב מתפלל מנחה, תחכו לו וכשהוא יבוא הוא יעביר לכם שיעור ראשון. לא בסדר, אנחנו קיבוצניקים, לא, אין לנו כבוד לכלום, לזבוב אין לנו כבוד. היא יושבים בבית המדרש ליד השולחן, מחכים שהרב הגיבור, איתם אנחנו עושים בלגנים, פתאום המטפלת באה לנו, בום על השולחן, הרב מגיע, שקט! עכשיו כשהיא אומרת שקט, כדאי להיות בשקט. אז טוב, אנחנו בשקט, יושבים ילדים טובים, מחכים. בא הרב, נעמד מול השולחן, אנחנו הקיבוצניקים לא מבינים רמז, כשהרב עומד צריך לקום כדי שהוא יוכל לשבת, לא יודעים, אין לנו גינונים. אז הוא עומד ומתייבש, ובקיצור הבין שאין לי מלדבר, כדאי לשבת. אז הוא התיישב, אנחנו בדממה, כי המטפלת ליד, יש לה כפה. אז טוב, חכים. פותח את הפה ואומר, שלום ילדים! אנחנו ככה טפנו את כפה צחוק. רבע שעה לא הפסקנו לצחוק עד שהוא קבל. איזה בוש. היינו מתוחים שהוא צוחק עלינו. לא יכול להיות שזה הקול שלו באמת. הוא צייצן. הוא לא בא ללווה. מה זה צייצן? הוא לא בא ללווה. הוא לא, הוא נשאר בלווה, ועם הזמן למדנו להתחבר אליו ולרוח שלו. הוא כתב עלינו ספרים, אין עם כלווה, הוא רשם עלינו. ואז גדלנו יותר. הוא עצמו אומר, כשמתקשרים אליו, שואלים אם בעלך בבית. כן, אז זה. הוא אומר, בעלך בבית. אז בקיצור, אז עברו השנים, והוא היה לנו שיעור שבועי איתו, בחמש אחרי צהריים אחרי מנחה, והיינו, הטובים שבינינו היינו באים להקשיב לו, היינו ארבעה, שישה במקרה טוב. טוב, ישבנו באיזה, יום אחד הוא סיפר לנו על תפילת הדרך. הוא אמר, תפילת הדרך זה התפילה היחידה שאתה צריך לעשות ביראה ובפחד ובאימה. למה? כל השחרית, תפילת שחרית, אתה עושה כל יום, אתה עושה כל יום. תפילת הדרך אתה מבקש על חייך. זה לא יכול סתם להגיד, אתה צריך להתכוון לזה שהוא ישמור עליך, שתחזור בשלום, וישמור עליך מכל ליסטין וחיות רב. אתה מתחנן על נפשך, איך אתה יכול סתם להגיד את זה? אז אמרתי לו, אז מה זאת אומרת? אז הוא אומר שכל נסיעה שהיא שגרה, שאתה עושה אותה באופן קבוע, לדוגמה, אם אתה נוסע קבוע כל יום לעבודה, אתה לא מברר, לא עושה תפילת הדרך, כי זה דרך שאתה רגיל לנסוע, זה הרגל, אתה לא יכול להתחנן על חייך במשהו שאתה עושה כל יום, זה לא נחשב. אז אמרתי לו, אבל, ופה אני מתחבר אליך, אבל כל שבת שלישית אני נוסע את כל הארץ לאבא שלי באלומים. זאת אומרת, אם אתה נוסע כמו שעון כל שבת שלישית, אז הרגל, אל תתפלל תפילת הדרך כשאתה נוסע להעלומים. אמרתי, אהבתי, יש לי עוד שאלה הרב. אז הוא אומר לי, כן, אני גם אוכל שלוש פעמים ביום, כל יום. הוא לא כל כך אהב את השאלה. אז זה ההיסטוריה שלי עם הרב אבינר, התקדמנו בקווים מקבילים בחיים. אחרי זה הרב גלעד. הרב גלעד זה תקלה. מכירה אותו מהלומי? מי זה אבא שלך? יתרו. יש רק אחד כזה. יתרו. אני נולדתי בארצות הברית, עליתי בגיל שנה ללוי, ואז התחתנתי נגד עין הנציב. אז אין לי ברירה, אני צריך להיות קונפורמי, אסור לי לספר בדיחות על עין הנציב. זה יעלה לי. אתם תבינו, בין כל קיבוץ לקיבוץ יש את ההתנגחויות שבלי זה אנחנו לא מגדירים את עצמנו. אז יש לכל קיבוץ את ההווה אמינה שלו. אנחנו עכשיו נוסעים תכף לקיבוץ מיטל פה, החדש, היישוב מיטל. יישוב, לא קיבוץ. יישוב מיטל פה על הגלבוע, אושר לבנייה, אנחנו נראה אותו, ניסע להם בפנים, באזור פיתוח. האחד שלפני מיטל, פה למטה, בקושי רואים אותו, בין שני קיבוצים. יש קיבוץ שלוחות של הקיבוץ הדתי, ויש קיבוץ רשפים שהוא שומר הצעיר. שלוחות ורשפים בשטח, בשדה שבין שניהם, הקימו יישוב משותף שנקרא שלפים, שהוא לא מוגדר, הוא לא כקיבוץ, אבל הוא כולו בני קיבוץ שעזבו את הקיבוצים. הוא לא דתי והוא לא חילוני, הוא ביחד. זה אנשים, כל אחד יעשה מה שמתאים לו. ככה זה שלפים. הבדיחות שלנו זה שיש את שלוחות ואת רשפים, לא בטוח מי מהם הדתי ומי מהם הפחות דתי, אז זה השלוחות, זה הבית זה שלנו בעמק. אז זה לגבי הקיבוצים. מה אנחנו עושים עכשיו? אכלתם ושבעתם, האוכל היה טעים?
ורחמן אלוהים, אז יאללה. אנחנו עולים לרכבים. לא הסברת מה זה, פה שאלתי אותך. זהו, אני רוצה להגיד לכם משהו. אנחנו עולים לרכבים, איך שאנחנו יוצאים מהשער של מירב, יש צומת שיש פנייה שמאלה למלכישוע. אנחנו נפנה שמאלה, אבל בתוך הפנייה שמאלה, תסתכלו ימין קדימה, אתם תראו גלעד. אתם גם רואים אותו כאן, דגל מתנפנף ברוח בשיא הגבעה, רואים אותו? כן, קטנצ'יק. עליזה מלכה. עליזה מלכה, מפה, ממירב, הייתה בת 17 לדעתי, וממש בכניסה לקיבוץ מירב חיכו מחבלים שהגיעו דרך הכפר פקווה, הם לא מפקווה, ועשו לה מערב ירי ותפרו את הרכב, היא נהרגה. אני אישית טיפלתי בה פה בתור אמבולנס, עוד לא היה מירב אמבולנס, אני טיפלתי בה והיא נהרגה במקום מרצף של כדורים שהיא חטפה פלא גוף עליון. מאוד אהובה, אתם מכירים את זה, את אלה שהן מאוד מלאות וחמודות וכולם מתחברות לכולם, כזאת היא הייתה. אתם מכירים למה שמנים נורא חמודים? כי הם לא יכולים להחזיר ולא לברוח. סתם. בדיוק, נזהר. אבל פה קיבוץ מירב שחל בפיגוע היחיד שהיה נגד היישוב הזה, את אותה בת 17, עליזה מלכה. זה מאוד מאוד כאב פה לקהילה. מתי זה היה? בערך 2004, משהו כזה, אם אני לא טועה. אז זה הגלעד פה בכניסה, אתם תראו גם שם גלעד עם אבן גדולה שכתוב עליזה מלכה, זה הסיפור, ואת הפינת הנצחה עשו לפה על הגבעה ממול, איפה שהדגל מתנפנף. היום זה הפך לפינת הזוגות, כשרואים זוג חוזר משם, זה שאלה של זמן. אז בבקשה, בזהירות, עכשיו, דבר ראשון, אני נוסע ראשון, אני אסע מאוד לאט, אני מבקש סליחה, אני אסע מאוד לאט, כדי, כי אין לי איך לראות את הזנב. יוצאים מהקיבוץ, צומת למלכישוע, עוברים לפני השער של מלכישוע, ממשיכים לנסוע ישר, גם שם אני אסע לאט כדי שלא תלכו לאיבוד, יש כמה פניות. הכל פה מלא החרקים, וגם יש פה אחבישים שטורפים את החרקים. קיצור, כל המערכת האקולוגית פועלת. בדיוק, פועלת פה. אנחנו בגובה של אני יודע, אני סתם זורק מידע. 400 פחות. לא, הרבה יותר. 500 ו... בואו נפעיל את החסמולוג. בואו נעדיף. מה? 524. 23. שני אנשים אמרו לי לא את אותה תשובה. 523. 523 זה נכון, זה קרוב, זה בשיא. 530 זה פה איפה שהאנטנות. לשם זה בסיס צבאי, אין לנו אישור כניסה. וממש מעלינו זה השכבה, תכף ניסע בה, של היישוב מיטל. איפה שהילדים מסתכלים עלינו עכשיו, עוד מעט נהיה שם למעלה. רק משם התצפית לצפון השומרון היא שונה לגמרי. פה אנחנו רואים את זה ממש מגובה העיניים. כל מי שמדבר על ארץ בנימין, זה ארץ בנימין. תראו איזה הבדל מדהים זה לעומת מה שהגרנו למטה בעמק. למטה בעמק זה אדמת לס, אדמה אפורה. פה זה אבן גיר. אבן גיר יוצרת איזה קרקע? רנזינה בסנטה רוזה. טרה רוזה ורנזינה. מה שזה אומר שהאדמה פה היא אדמדמה. אדמה מאוד טובה לחקלאות מאוד מסוימת. לכן טוב פה במיוחד לשים קרמים. לכן אזור בנימין מאוד עשיר וידוע בקרמים שלו, ביין שלו, ביקבים שלו. ולכן כבר מי שמטייל פה באזור הגלבוע מוצא מאות, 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 קוראים לזה איפה שדורכים על הגפנים? גתות. יש פה מאות גתות בכל הר וגבעה, כי לא רק היהודים, מי שגר פה יודע שהפרנסה הטובה שלו זה מגתות, מיין. ולכן גם ראינו עכשיו בין מירב לפה כשנסענו מלא קרמים. גם היום קיבוץ מירב עוסק בזה. מי שנסע קדימה ראה שעצרתי לדבר עם איזה טנדר שחור. מי היה לידי קרוב? כן. היה איזה טנדר שחור שעצרתי. הבחור הזה הוא ממירב, הוא ממקימי מירב. הוא הקים פה את רגבים בעמק.
אבל רגבים בעמק זה בטירת צבי, ויש להם שלוחה פה במרב. אז רגבים בעמק זה אלה הבנות והבנים שהיו איתו בטנדר, הם עובדים פה בקרמים. חבר'ה, זה נשמע לנו פנטסטי, שיהודים עובדים בחקלאות ממש, באצבעות ובידיים. לא תאילנדים ולא שום דבר אחר. היהודים הם אלה שעובדים פה את השדות. תלמידי בית ספר, תלמידי בית ספר שקשה להתקבל לתוכנית, לא. הנה, אני בא להגיד את זה. קשה להתקבל, זאת אומרת, לא כל אחד יכול להתקבל. נכון. שחצי יום הם עובדים וחצי יום, כמו שהיה פעם. חירום. אני במרב כרגע, לא, עוד לא, עוד לא. ביי. רצו שאני אצא עם האמבולנס. אז חוזר על דברים שנאמרו קודם. אנחנו עכשיו בגובה רב, ההר השני בגובהו ברכס הגלבוע, שבגלבוע באופן מוזר שני הקיצוניים הם הגבוהים, הר הגיבורים והר מלכישוע. כל מה שביניהם כולל מעלה גלבוע, עוד מעט נראה, הוא נמוך יותר מאיתנו. זה המקום הגבוה והבולט, חשוף לרוחות ולמזג אוויר. תראו את כל חבל ארץ בנימין. איך קוראים להר הגבוה שבבנימין? בעל חצור, כן. מה? בעל חצור. כן, אז זה ההר שבצד שמאל רחוק, הוא לא נראה כל כך הרבה יותר גבוה מאיתנו. הוא רק אלף מטר. כן, ואלה, הוא יותר מאיתנו, אבל בעין כרגע הוא לא עושה רושם גדול. מצפון הוא נראה הרבה יותר מרשים, מדרום. עכשיו פה כל האזור הזה, זה הבקעה הזאת שלידינו בצד ימין, זה כבר מבוא דותן. בואכה שכם. צומת התם. צומת התם, וואו, מי שיודע להגיד את זה, כבוד. אז כן, פה זה מבוא דותן, בצד ימין, כבר לא רואים מפה, תראו את זה בירידה מההר, כל האזור של ג'נין ויאבד, מה שקראתם בחדשות עכשיו, שבוע שעבר, פה זה ג'נין ויאבד, רואים אותם למגדול, והם הולכים וגדלים משנה לשנה. אז אפילו מי שמכיר את את ג'נין יוכל לראות, ממש רואים את הקסבה של ג'נין במרכז עם שני המסגדים שתומכים אותו, תוחמים אותו. איפה רואים את זה? לא פה, לא פה. עכשיו ההר מסתיר. בירידה מההר לכיוון מרב, כשנרד, תן מבט לרחוק, אתה רואה את יאבד וימין למטה את ג'נין. בתוך ג'נין, במרכז ג'נין, יש אלכסון כזה של שכונה, המרכז שבהם זה הקסבה. זה הקסבה. אגב, היא בקו ישר למרכז הפעולה. לא אומר על הקשר. אז זה. אגב, אתם מכירים את הקטע בוואדי ערה כשאתם נוסעים את המסגנים בצד ימין? כן. אתם יודעים שכשאתה נוסע הם הולכים ומתלכדים? תשימו לב בפעם הבאה שאתם נוסעים בוואדי ערה, נקודת ההתלכדות של שני המסגדים הגדולים עם המשטרה. לא אמרתי כלום. היה שם אירוע לא נעים עם האירוע הזה. הגיעו כוחות לתגבור. אז שואל אותו לאיזה מהמסגדים. הוא אומר, אני רואה רק אחד. היומנאי. כן. הוא שלח אותם לשם. הוא שלח אותם לאיפה שהשניים. בואו ניתן רגע כמה תמונות. ביקשו ממני לעלות ל... רגע, עוד אחד שלכם. חייבת חייכות, הם לא כאלה סובלים. אז זה מה שאנחנו רואים. עכשיו, ארץ בנימין ויזואלית נראית מאוד מאוד שונה מאיפה שהגענו מהעמק. תראו את הצבע השלט, ירוק. הם עדיין בערים הגבוהים, עדיין בגשם, עדיין... וכל האזור הזה מחלחל. אין פה בורות מים, אין פה מעיינות, כי הקרקע פה היא מחלחלת. זה הכל קרטיקון, הרוב קרטיקון, וזה... ים רדוד, ולכן הסידן פה לא נדחס בצורה כזאת שמים לא מחלחלים והכל יורד למטה אלינו, לעמק המעיינות. איזה שום עולה לשם? אני לא סגור על זה בזווית הזאת, אני לא רוצה להגיד שטויות, אבל מה שיותר יפה, תראה את הקטן פה בין העצים, אתה רואה? אתה רואה שיש שם בתים צבעוניים? בתרבות ההיא מדובר על זה ש... איך אומרים בעברית? שופוני. כשאתה רואה את הבית הצהוב, זה העורך דין. הכחול זה הרופא. כאילו, הצבע של הבית אומר לך מי גר שם. וזה בולט במיוחד אם תגיעו פעם לצנדלה, שדיברנו עליה קודם. בצנדלה אין שני בתים אותו דבר. מי ששאל קודם על הקוץ הזה, אז זה הברקן, על שמו הר ברקן.
והדרך מכאן יורדת לעמק דרך הבננות של מלכישוע, של מירב. דרך הגידולי בננות של מירב, דרך חורבת נר. מי שמכיר, אחד המקומות הלא מטופלים, ויש להם סיפור יפה, אבל לא להיום. מה עם אירוס הגלבוע עוד יש? אירוס הגלבוע יש עוד. הוא כבר במצב פשוט. אבל כן, הוא כבר לא, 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 לא כזה חמוד. עוד דבר, רציתי להראות לכם מאחוריי את הכלח. הדבר הגדול הזה, לא כל כך מכירים בבית, ואפשר לעשות ממנו דליקטס. מה עושים? אני לא רוצה, אני אפול פה, אבל אתם רואים את איפה שיוצאים העלים, יש עלה גדול שבתוכו יוצא הסבך הזה, נכון? העלה הגדול הזה, תולשים אותו. אתם יודעים מה זה ממולאי, עלי גפן מגולגלים? כן. עושים את זה בזה, במקום בעלי גפן, הוא לא ניטרלי, הוא בטעם אניס. הוא נפתח? אניס. הוא עלה. אתה שם בפנים את האורז או מה שזה, בפסח, איזה נוטיקים. איזה חלום האורז. הוא רעיל מאוד, אבל כששמים אורז בתוכו ומבשלים אותו, הרעילות נודפת ממנו ונשאר הטעם של האניס עם האורז. לא לאכול אותו טרי, אסור לאכול אותו טרי, הוא ממש רעיל. עוד אפשרות שיש בחלק העליון, זה לא מופיע בכלח שמתחתי פה, התפרחת שלו, הקשוחה, לפני שהיא נפתחת, גם אותה אפשר פשוט לקדוע, לשים אותה, לבשל אותה, ואחרי שכל המרירות שלה יצאה, זה טעם מאוד מאוד מיוחד, מאוד מקובל במגדר הערבי, והם קונים אותו ככה בשווקים, ואתה הולך פה בגלבוע ואתה מוצא מאות כאלה ששחטו להם את הראש בשביל זה. הוא מוזכר במקורות הכלח, שלא להדליק איתו נרות, אני לא יודעת למה. שאסור להדליק איתו נרות, כי הוא חולין, הוא דרך חולין, והריח שלו הוא ריח שאצל חלק הוא טוב ואצל חלק הוא רע. אז פשוט כדי לא לעשות סמים עם משהו שהוא לא מריח טוב לכולם. עוד דבר, הצמח הטבעי פה בגלבוע הוא בכלל לא האורנים, הם יבוא. אם תסתכלו בגוגל, אתם תראו במבט על של הגלבוע יערות של אורנים. אתם רואים אותם גם פה בהמשך. כל אלה נטיעות של הקרן הקיימת בזמני ט"ו בשבט הקדומים, נטעו את כל הגלבוע, כמו גם את הכרמל ועוד אחרים, בטעות גדולה. היום הם בקטע של להוריד את האורנים, ואתם רואים מסביבכם הרבה נטיעות של עצי ארץ ישראל. יש פה את החרוב, יש פה את הזית, יש פה את האלה, יש פה הכל בכל מכל כל שהם עצי ארץ ישראל הטבעיים במקום הזה, ויותר ויותר נותנים להם בחזרה את השטח להשתלט עליו. לא צריך לעשות שום דבר אחר, האורנים נופלים מאליו. האורנים לא מצליחים לשרוד בגלבוע. מי שנוסע, עוד מעט נרד בירידות של מעלה גלבוע אל העץ, אתם תראו מאות עצים נפולים ומתים על המדרון, הם לא בנויים לאקלים שלנו. מי ישמע, יש פה שלג, זה לא שאין פה שלג כל חורף, אבל המחתנים האלה הם מצוינים לשלג במזג אוויר אחר, והשורשים פה מתפרקים והעצים חוטפים מאכלות ומתים מעצמם. לא צריך לעשות כלום, רק לשמור על עצמנו, נכון? המורה. אז סליחה, חשבתי שיהיה יותר פשוט להיכנס, להסתובב ולחזור. הייתי מעדיף להחנות שם ולבוא הנה ברגל הזה לפעם הבאה. לאן נוסעים עכשיו? מה שעושים עכשיו, יוצאים חזרה לכביש איפה שהמכוניות שם עומדות, ימינה חזק, ימינה חזק, לא לעלות לשער של הבסיס, הוא נעול, הוא סגור, אלא מיד לפניו ימינה לדרך הצץ הזאת של הבנייה. אני אסע מאוד לאט, פשוט תצמדו אליי, ובאמצע של האמצע שם נעצור לתצפית מרשימה. טורבינות שהקימו בהתחלה, היא כרגע עומדת כמו ישו. אבל רואים אותה, מי שיודע איפה לחפש, לא משנה, נעבור ממש לידה. כל השדות האלה זה המאגר העליון של האנרגיה שאובה, הלבן, שאתם רואים, ובהמשך יהיו עליו אנרגיה סולארית מוצפת. שהיא תעלה ותרד עם המים, כמובן. היא גם שומרת מהתאדות. היא שומרת מהתאדות, יש לה הרבה יתרונות. עכשיו בואו תסתכלו רגע ימינה. ההר הקרוב אלינו עם העצים, זה מה שהיינו על הדרך שהולכת אליה קודם, שיורדת לחיר בית נר למטה, אבל תסתכלו על הצד השמאלי של היער, אתם רואים את דרך הביטחון מתפתלת מאחרי איזה גבעה ויורדת למטה לעמק, רואים?
זה נחל בזק. נחל בזק הוא הקו הירוק. הוא הקו הירוק, זאת אומרת שאנחנו עדיין כרגע עומדים בתחום ארץ ישראל של הקמת המדינה, ובעצם כל מה שמעבר לשביל הלבן הזה היה מדינת ירדן עד מלחמת ששת הימים. בסדר? אני הולך עוד שמאלה, אתם רואים שהרכס הזה הוא כולו עם שיחים מבודדים, ומאחורה, בקו האופק יותר, יש עוד קו רכס קרח. רואים אותו? הרחוק. הרחוק הזה זה שדמות מחולה, מחולה למטה, שדמות מחולה, עוד יותר ימינה יש לנו את רותם, מסקיות, בקעות, זה כבר אמצע בקעת הירדן שם. הרכס הזה בינו לבינינו יש בקעה קטנה שהיא ואדי אל חמם. ואדי אל חמם, משם העלייה לטובס ותייסיר. מתחבר לנו לשכם משני הצדדים שראינו קודם וראינו עכשיו. כל זה מתחבר לצפון השומרון. כל זה, כל מה שאתם רואים עד האופק, דרומה, עדיין שבט מנשה. גם מה שמולנו, שבט מנשה. גם שמאלה שבט מנשה, עד רמת הגולן, עד הירמוך, כל מה שמולנו, הרי גלעד, שבט מנשה. חצי שבט. החצי השני היה פה, גברת, איפה החצי השני? זה פה. אז פה ושם. עכשיו בואו תבינו שהחלק הכי רחוק שאתם רואים זה רמת הגולן, בינינו לבינו זה רכס כוכב הירדן. בצד העליון שלו, בשפיט, רואים את האנטנות שם, זה כוכב הירדן, חוות שושנה וכוכב הירדן. בינינו לבינו יש עוד איזה נחל שלא רואים אותו. אתם רואים מין אזור תעשייה מוקף בשדות צהובים? כן. זה, לא, למעלה. זה מתחת ל... חצי הגובה של כוכב הירדן. כן. אז השדות האלה נמצאים על רמת צבעים, רמת יששכר, זה כבר שבט יששכר, ומאחוריו זה נחל יששכר. הנחל הבא אחריו זה נחל תבור. אוקיי? אז זה הצד ההוא, הולך שמאלה, למטה פה, זה העיר בית שען. בעיר בית שען יש שלושה בתים, תשע קומות. למה תשע? כי מעל ארבע קומות צריך מעלית, מעל עשר קומות צריך כבר שתי מעליות. אז לכן בבית שען יש שלושה בניינים של תשע קומות, וכל פעם שתשאל בית שעני איפה אתה גר ויגיד ליד התשע קומות, צריך לשאול אותו איזה, והוא לא יודע. כי הוא יגיד לך עד שמעון הגנן וליד יוסי הנגר. הוא לא מבין בשמות. כל רחוב בבית שען יש לו שתי שמות. השם הישן, השם החדש, וזה במזל שיש רק שניים, יש לחלק מהם יותר. לכל שכונה יש שלושה קימל שמות. לכל שכונה בבית שען שלושה שמות. ואתה אומר לו, אין נוף קדומים, הוא אומר לך, כן, שיקון א'. ואתה מדבר על אותו דבר שקוראים לו גם שיקון תנובה, זה אותו דבר. אבל הם ידווחו למשטרה והמשטרה תלך לאיבוד וזה בסדר כי הם גם בית שענים. אז ככה, זה בית שען, בית שען היא 18,000 תושבים שזה בדיוק לא עיר. אבל בכל זאת הכריזו עליהם עיר כי זה דוד לוי וכבוד ואחרי זה מתחיל משחקי בעיניי. כן, אז זה העיר בית שען. מאחורי העמק הירוק הוא כולו בצד הירדני. כולו בצד הירדני. איך אני מזהה בין ישראל וירדן? בלילה וביום. בלילה האורות שלנו כתומים, האורות שלהם לבנים. ביום, איפה שירוק קבוע רצוף, זה הצד הירדני. איפה שיש שדות בכל מיני צבעים, זה שלנו. אגב, מאוד בולט אצלנו, זה השימוש בכוונוע. כוונוע מחוגי. אתם תראו פה הרבה שדות עגולים לגמרי, וכל העמק יש פה איזה 40-50 כוונוע מחוגי שעכשיו תוך כדי הירידה מההר תשימו לב למטה מה שאתם רואים ואתם תראו שדות עגולים. זה לא בצד הדרומי, זה יותר בצד הצפוני שאליו תכף נחשף. עכשיו פה למטה... זה כן, אבל אם הוא מחוגי אז השדה הוא עגול, אם הוא קווי אז הוא נוסע ישר, זה מלבני. פה אוהבים יותר את המלבני, שם אוהבים יותר את המחוגים, יש יתרונות וחסרונות לכל אחד. לא נרחיב על זה יותר מדי. עוד דבר, אתם רואים פה את הבריכות דגים שדיברנו קודם, שימו לב שכל הבריכות דגים הם מתחת קו של מעיין, כי הם צריכים את המים של המעיינות למלא את הבריכות דגים, ולכן אחרי כל מעיין יהיה מתחתיו ובהמשך אליו הבריכות דגים שממנו, מהמעיין הם מקבלים את המים.
אז זה הבריכות דגים. עוד יותר, תסתכלו כמה מהעמק הזה הוא מטעים. עדיין, עם כל המים שיש פה, הרבה יותר חקלאות עברה להיות חקלאות של שלחין וגדש. למה? כי לא שווה להיות חקלאי במדינת ישראל של היום. את כל המטעים עוקרים, כי המים עשו פה מוטציה בעמק. אנחנו נדבר על זה כי מאז ששונה חוק המים והמחיר, אותו מחיר בנגב, בהר ובמישור החוף ובעמק, מים שהיו לנו עד היום בחינם ישר לקחת מהמעיינות, עכשיו הם עולים כסף, ולכן לא שווה לגדל חוקות נאה ולא שווה לעשות מטעים. הרבה מטעים ופרדסים נעקרים, נעקרו ויעקרו בשנים הקרובות פה בעמק, פחות ופחות שווה להיות חקלאי של מטעים. ואז מה עושים עם השדה? מחכירים לאיזה אבו אלח, והוא מאבד את השדה, והכסף אתה רואה כמו שהוא משלם אליך. אז זה השדות שפה, זה ההסבר שלהם. בצד ימין למטה זה המנגו הניסיוני של קיבוץ מירב, כאן למטה, איפה שאתם רואים את הפריחה עכשיו, שהופך את הירוק למין צהבב כתום כזה, זה הפריחה של המנגו, שני זנים עיקריים במדינת ישראל, הזה שהוא יותר בהיר, הצהבב יותר, זה המאיה. זן המאיה הוא זה שהולך עכשיו הרבה בשוק, הבעיה שלו זה חיי מדף קצרים יותר. הוא יותר מתוק, יותר טעים, יותר הכל. איפה עובר הגבול? אז אמרנו פה שעובר הקו הירוק, תלכו עם האצבע שלי הלאה, ואתם רואים אותו בהמשך העמק הולך מולנו. בצד ימין אתם רואים חממות, ובצד שמאל שדות, רואים? ממש בולט. זה קו, הקו הירוק, מימין זה היישוב ברדלה, ברדלה, בצד המזרח, הדרומי, בצד הצפוני השדות הם של הקיבוצים באזור והמושבים, כשפה, איך אתה רואה את ההבדל בין קיבוץ למושב, לפי גודל השדה. הקיבוצים אוהבים שדות גדולים שהכל אותו דבר, המושבניקים את כל הנחלות צריכים לחלק בין כמה ילדים עד שאחד עוזב. ולכן אתם רואים ממש הבדל גדול בין איפה זה ואיפה זה. זוכרים שנסענו בכביש מינוס 200? שם היו שדות של קילומטר ויותר. יש לנו בן משק שהשתחרר מהצנחנים, דבר ראשון, קח את השדה הזה, הלוך חזור, כל הלוך וכל חזור 45 דקות, משעמם. עכשיו הוא חייל, הוא מקשיב, הוא חייל משוחרר, מקשיב גלי צהל. באיזשהו שלב לדיווחי תנועה של גלי צהל באיזה בוקר, העלו לשידור את הדיווח של אריאל, אריאל ברל מעין הנציב, תודה לך על הדיווח, מדווח על עומס תנועה חריג בכביש מינוס 200 בגזרת בית שאן, 45 דקות הוא תזמן עקב תקלת רמזורים, מי ישמע? אז זה המינוס 200 שלנו, הכביש שנסענו בו בהתחלה. כל העמק לרגלנו ממעוף הציפור, זה נחשב לאחד המקומות הכי יפים לצניחה חופשית. בעיקר בעונה הזאת. באים מגובה רב, העמק הצבעוני הזה הוא פשוט מד גובה. אתה רואה אותו מתקרב אליך ואתה יודע, הגיע הזמן לפתוח את המצנח או שלא. אז זה העמק. יש שם מעין בריכה. אז הבלון, הבלון. הבריכה הזאת זה מטש. מרכז טיהור שפכים. הבלון הוא פה, בעמק? הבלון הוא באזור צומת בלני. איזה יישוב? זה הרבה, זה כל המושבים. חמשת המושבים, שדה תרומות, רוויה, תל תאומים, רחוב קורדי ורחוב מרוקאי. למה אתם צוחקים? זה אמיתי לגמרי. יש לנו מקרה, אתם יודעים שבמד"א אתה מחייג 101, אם המוקד שלידך קרוב אליך פנוי, הוא מקבל את השיחה והוא יודע על מה אתה מדבר כי הוא גר שם. אבל אם כל הקווים דפוסים, אתה מגיע אקראית למי שפנוי, בלחיש או אני לא יודע איפה. ואז היה לנו מקרה שהוא מדבר, הוא אומר, אמא שלי לא מרגישה טוב. טוב, איפה אתה נמצא? אתה צריך אמבולנס? כן, איפה? לרחוב. אז הוא אומר, בסדר, איזה רחוב, איזה עיר? ברחוב! מה את לא שומעת? דיווח סיני. אז ככה זה מושב רחוב, יש לו צד קורדי וצד מרוקאי והם לא מתחתנים זה עם זה, לא מתפללים זה עם זה, כי פעם היו אלה ממרוקו ואלה מזה. זה קשה, לגמרי. לא, לא, זה סתם גבעה, זה לא תל, זה פשוט צירוף מקרים של קרקע יותר קשה, אותו דבר שם. אנחנו נוסעים עכשיו לכיוון הטורבינות, בצד ימין אתם רואים מין רכס שיש עליו יותר שיחים, והצד הימני שלו מין צוק כזה, אתם רואים? זה צוקי המנדב, אם פעם יש לכם זמן לטייל, זה יורד לתוך מטווח, אז צריך תיאום, כדי שלא יראו בכם בטעות. האמת שעדיף שהם יכוונו עליכם. למטה זה מגב. ו...
ופה למטה נמצא נחל לא מטויל מאוד, קצת, נחל צביה. נחל צביה, אחד היפים בגלבוע, אחד היפים עם צוקים ויתדות ו... ונחל יפהפה עם קניון יפה, אלא מה שהסוף שלו הוא בשטח אש וקשה לתאם את זה עם מג"ב. אז רק מי שגר באזור מכיר את מפקד מג"ב ונותן לו לאפה, יאללה אני עובד מחר ותלך תחפש את החברים. אז זה זה, כל השאר הם לא מאשרים את זה כי הם לא יודעים מתי הם עושים מטווחים. אז זה זה, אפשר לתאם, זה לוקח זמן, או שעושים את זה דרך אנשי, אחד מאנשי המקום. אנחנו מפה עולים לרכבים, נוסעים על הכביש שמאלה שהולך לאורך הגלבוע. אנחנו יורדים, אני אשלח לכם עכשיו מקום, אפשר לכתוב ברז מחצבת חפציבה. הבעיה שיש שתי מחצבות לחפציבה, שניהם על אותו התחלה של הדרך, בסוף הירידה מהגלבוע. לא, אם זה כיוון אתכם שמאלה זה לא זה. אני אשלח לכם מיקום, בעיקרון יורדים מהגלבוע בצומת העץ של העמק, פונים שמאלה בצומת טיב ועוד פעם שמאלה לכיוון חפציבה. יש שם שני שערים ניצבים זה לזה. אתם צריכים ישר לשכונת ההרחבה. אני אשאר שוב כרגיל מאוד לאט, לא ללכת לנו לאיבוד כי יהיה קשה למצוא אתכם, שלח לכם עכשיו את הנונצלי. כן? הוא על דרך הפטרולים שדיברנו עליה שיורדת גם מהגלבוע, אז פה זה הדרך הפטרולים של לפני קום המדינה שהולכת לרגלי הגלבוע. בעיקרון היה פה, לא היה פה כלום, שום דבר, כמו מטר ימינה ומטר שמאלה, אין פה כלום. אבל אנשים שגרו בעין חרוד, שזה משמאלנו, ובתל יוסף, עבדו כסחירים במחצבה של בית אלפא שעברנו בדרך, שעד היום המחצבה של בית אלפא. מדבר המכוער הוא ש... המכוער והגדול עם הממטרה המוזרה הזאת, כן. הפצע בהר. הפצע הענק בהר, כן. זה לגיטימי, זה ברישיון, זה מחצבה, הכל ברישיון. כלומר, אין מה לעשות. זה כשר ומסריח. כשר ומסריח. אגב, בלי המסריח הזה לא היית עומד עכשיו על חצץ, כי משם זה מגיע. אז כל הכבישים שלנו, כל החצץ והדרכי אפר זה משם. אז יש גם לפה וגם לשם. אותו דבר נשר בחיפה. הפסולת של הנשר הולכת להיות בסיס לכבישים בארץ. אז אין טוב בלי רע ואין רע בלי טוב. זה דבר שצריך להתרגל אליו. לפה אנחנו מביאים בעיקר אנשי ארץ ישראל שאוהבים את הארץ ומגיעים לדלת אמות חדשות, מקום חדש, תצפית מדהימה וסיפור מעניין. אז נתחיל מהתצפית ואז נעבור לסיפור המעניין. בצד שמאל שלכם יש שלושה קיבוצים שהם מחוברים ונוגעים אחד בשני. זה תל יוסף, אין חרוד איחוד ואין חרוד מאוחד, שלא מדברים אחד מהשני, כי לפני 60 שנה אלה החליטו שבית ילדים משותף. כן, הם לא זוכרים על מה הם רבים בכלל, זה בכלל לא משנה. אבל תל יוסף הם שונים מעין חרוד עד היום הזה. אם אתה הולך לאנשים, אתה או מעריץ אותם או מתגלגל מצחוק. הם מדברים בעברית של שי עגנון. הרמנה, הגשנה, היצול, המילים שלהם בגדה שאתה מזיע, נופל לך הזה על הרגל, הרמנה, מה זה? תעיף את זה ממני. כאילו, העברית שלהם, עברית של שי עגנון, עד היום הזה הצעירים בני 18 מגיעים לצבא, חוטפים לפה, הם לא מבינים את העברית שאנשים מדברים. כי פה באמת בבית מדברים שי עגנון. תל יוסף. כן, ולכן גם הם נפרדים, ואם תגיד תל יוסף אין חרוד בנשימה אחת, אתה מעליב אותם, כי הם יודעים עברית, לא כמו כל עם ישראל שמדבר בסבבי בבי. הם לא מדברים את השפה הזאת, הם מגיעים אחרי זה לצבא ויש להם בעיית תקשורת, כי הם רגילים בבית לדבר עברית ברמה מאוד גבוהה. והמורה שלהם ללשון עליה השלום עשתה עבודה שכל הקיבוץ עדיין מדבר אותה. אז זה יפה, זה יפה, זה חיובי, זה טוב לשמוע שגם בימינו יש מי שהשפה העברית הנכונה חשובה לו, וזה טוב לשמוע. אז זה תל יוסף, מאחריהם זה אין חרוד. מה זה ההר שם עם האנטנה למעלה?
גבעת המורה, יפה. החרוב פה מסתיר לנו, אבל מי שרוצה להכיר פנינות חמד בעמק, לא יכול שלא לדבר על מה שהחרוב מסתיר. יש שם מאחוריו פרדס. הפרדס הכי רגיל שראיתם בחיים. פרדס. כמו כל פרדס, אם מישהו פעם עבד בגדש או בפרדס, יש את הצריף שבו מכינים את החביתות בבוקר. ויש כאלה שגם מתפללים עכשיו, אז לא בעין חרוד, אל תדאגו. אז החבר'ה של עין חרוד עשו מהצריף שלהם פינה אדירה. הם בנו שם קרוון גדול מחצאי גזעי עצים, בית עץ גדול, את כל ה... זוכרים את הפרגולה שראינו של שדה אליהו בבוקר? בכיס האחורי. יש שם משטח גדול עם פרגולה, עם דק יפה, עם מקררים ומקפיאים, והרעיון הוא כזה, פתוח, לא נעול, אפשר בכל יום בימות השנה, כולל יום כיפור, לבוא לשם. הרעיון הוא כזה שמי שאת בא לשם לא בא בידיים ריקות. אתה יכול להשאיר ערימה של במבה, צלי בשר, מה שאתה רוצה, לחם, פיתות, חומוס, כל אחד בא בידיים מלאות. כל המיצים, מה שאתה רוצה אתה מכניס למקרר, וכל מה שאתה מוצא הוא של כולם. כל מי שמגיע מוסיף משלו, וכל מה שהאחרים לפניו שמו עומד לרשותו. כולל ביצים, כולל הכל, אפשר להכין שם אוכל. אנשים באים לשם, יש שם שני עשרים. זה מימין לתל יוסף, בין תל יוסף לבית השיטה. איך קוראים לו? זה בדיוק העניין, שלא קוראים למקום כזה בשם, כי זה עובר מפה לאוזן. זה הזולה של תל יוסף, שנמצאים בו תל יוסף, עין חרוד, גדעונה, בית השיטה, ופה מחפצי ובית אלפא, כולם הולכים למקום ההוא, כשר זה לא, אל תחפשו. ויש להם נוהג של הצעירי המקום, החיילים בסופי שבוע, הרי יוצאים כבר ביום חמישי, אם לא ברביעי, ביום חמישי בלילה יוצאים למסע צייד עם הנשק האישי מצה"ל, בנחל גבע שנמצא בדיוק מאחרי גבע, בנחל גבע יש הרבה חזירי בר, הם צדים אותם, לוקחים דגימה מכל אחד כזה, שולחים למשרד הבריאות באפולה, ואחרי שהוא מאושר, ביום שישי עושים ממנו את המעדנים. אז כאשר זה לא, אבל ההווי שם הוא נהדר. כל צעירי קיבוצי האזור באים לשם, וגם מטיילים מוזמנים לשם. זה לא חסום, זה לא סגור, הדרך נוחה, אפשר עם כל רכב להגיע, רק לדעת שאתה בא לשם, כמו שאתה רוצה לקבל כל המיץ קר מהמקרר, תביא גם לבאים אחריך משהו שווה ערך בערך באותה כמות שאתה מתכוון. אז זה הזולה של תל יוסף. הולך ימינה, אתם רואים פה בעמק את בית השיטה. ביניהם למעלה בעמק, אתם רואים בעומק, סליחה, יישוב עם מסגד, רואים? זה מבלבל. זה טייבה בעמק, יש טייבה לא בעמק, יש טייבה בעמק, אלה טייבה בעמק, והם על הרקע ומשתלבים עם מושב מולדת. זאת אומרת, כרגע זה נראה לך אותו דבר, יש דיבורים על זה שבאמת יש שם דברים משותפים, אבל אסור להרחיב את הדיבור. אז זה טייבה ומולדת. מתחת מולדת, על הרכס שקרוב אלינו, אתם רואים כיסוי של בננות, שני שדות כאלה, תעלו מעליהם, על הרכס אתם רואים מדי פעם גוש של עצים. עכשיו אמרנו, בעמק איפה שיש עצים יש מים, שם זה לא. שם זה סיפור אחר. קיבוץ בית השיטה שחל במלחמת יום הכיפורים 11 מבניו, שזה כמעט 2.5 כיתות. שכבת גיל נמחקה. כל משפחה הנציחה את יקירה בצורה אחרת, באופן אחר. חלק מהם הנציחו בפינות זיכרון שהם בנו על הרכס. פתוח, לא נעול, יש שם נדנדות ודשא וממטרות ומקפידים, אפילו שעברו מעל 40 שנה, זה עדיין שמיש ויפה ומטופח ונכון עם תמונות והכל לזכר הנופל, וקוראים לנקודות האלה לפי פינת זה, פינת זה, אז יש פה פינת דן ופינת יואב, וכל הרכס מלא בפינות זיכרון כאלה שכל משפחה דואגת ליקירה. מאוד נחמד לעשות את הסיבוב הזה. אם אתם פעם באים ברכב פרטי ורוצים לעשות דרך סבירה, כמו החצת שמסענו עד הנה, בסדר? סבירה. אתם עולים לכיוון כביש נערורה פה ופונים ימינה לרמת צבי מולדת. מיד אחרי הפנייה יש דרך ימינה עם שילוט דרך נוף אפולה שען.
אפולה בית שען, צבעים, יש לה כמה שמות. הדרך הזאת מובילה אתכם על הרכס הזה לכל האורך שלו, היא יורדת, עוברת מעל המחצבה שתכף נדבר עליה, מגיעה לאזור תעשייה שבצד ימין למעלה פארק צבעים, ומשם זה יורד חזרה לכביש. זה דרך של בערך, אם אני לא טועה, 28 קילומטר, שבכל שלב אתה יכול לחתוך ימינה ולהתחבר חזרה לכביש שפה למטה. דרך יפהפיה עם מלא מלא נקודות נחמודות, נקודות חמד. אחד מהם הוא בדיוק מעל בית השיטה. אתם רואים מטע בננות שיש לו מין פס יותר לבן בצד הימני, אתם רואים? קו האופק, רואים גם בלי לקום. מעל בית השיטה, ממש משיק לבית השיטה למעלה, יש מין פס אלכסוני לבן כזה. לכו עוד ימינה לקצה של הבננות, יש שם איזה עץ בודד, שם יש מגדל, מגדל מתכת עם מדרגות, שתי קומות, אפשר או בצל או למעלה במעקה, לשבת, יש שם פינות ישיבה וצל ומים, ממש פינה נחמדה לעצור בה על הטיול שהרגע תיארתי, אם אתם פעם רוצים לעשות את זה, דרך נהדרת. עוד דבר שאפשר להראות לכם מכאן, דיברנו על זה מלמעלה, על שדות עגולים. תסתכלו עכשיו על העמק, תסתכלו פה למטה, תראו כמה שדות אתם רואים שהם בצורה עגולה. תסתכלו בעיקר ימינה, לכיוון שדה נחום. השדה הזה הוא לא מלבני, הוא עגול. תסתכלו, הוא שני חצאים או ארבע רבעים, כל אחד בצבע שונה. זה כוונוע מחוגי שהוא משקה במעגל, ולכן השדה שלו הוא עגול. אותו דבר אתם רואים בצד ימין על הרקע של הבניין הגבוה בבית שען, אתם רואים כוונוע מחוגי שמשקה כרגע, אתם רואים מתחתיו יש פס כסוף כזה, זה המים. חורשים בקווים ישרים, אלא מה? השדה הוא עגול ויש לו מין משולש של הפינה. את המשולש הזה עושים גידול שהוא אחר וקטן יותר, ארוגות ודברים כאלה שאני לא צריך להשקות, ואז הם מקבלים את זה בצורה אחרת. זה נכון, יש יתרונות וחסרונות לכל אחד משתי השיטות. אז הלכנו ימינה, קיבוץ שדה נחום. אגב, אתם רואים פה הרבה בריכות דגים לרגלנו, זאת אומרת שיש מעיין מעלינו. הרי מאיפה הם יקבלו את המים? מעין ישראל, פה ממש משמאלנו, ומעין גדעונה, פה ממש משמאלנו. לכן תמיד מתחת לבריכות, למעיין יהיה בריכת דגים. אז זה אותו דבר בכל העמק, ובאמצע, בתווך, זורם פה נחל חרוד, שבאזור הזה הוא די דרדלה, עד ששם מתחבר אליו האסי. כשמתחבר האסי לנחל חרוד, הוא כבר נהיה יותר מים, ואז בחלק האחרון שלפני בית שען, מסתיר את האמצע של בית שען, אתם רואים הרבה צמיחה ירוקה, זה נחל חרוד, אחרי שהאסי מתחבר אליו, וכבר נהיה נחל ומים ומקור חיים לעצים. אוקיי? אז דיברנו על שדה נחום, ירדנו לפה, רואים את בית שען, רואים את כל התשע קומות שלהם, נכון? בולט מעל קו הרקיע, רואים את זה מאפולה. מאפולה רואים את האצבע המשולשת של בית שען. אגב, רכבת העמק מגיעה, לא מספר את כל ההיסטוריה שלה, ב-1904, הסולטן, רכבת העמק זה מחיפה לצמח ומצמח לדרה, מחליפים קטרים. הקטר הדרדלה החלש הוא זה שעשה חיפה צמח. למה חלש? כי מחיפה הוא צריך לעלות ל-50 מטר, שזה הגובה של אפולה מעל פני הים, ומאפולה הוא יורד מ-50 למינוס 200 של צמח, נכון? 212, לא משנה, 200. אז יש לו לרדת 250 מטר, וגם בחזור לעלות אותם. זה לא עלייה כזאת קשה, 250 מטר, כשזה בתור על כזה קילומטראז'. אלא מה? הרכבת הזאת הייתה במהירות ממוצעת של 5, 6, יש אומרים 6, 6 כמש, יש לו לוח זמנים, אם אחרת ב-20 דקות רוץ מהר אתה עוד מגיע. הרכבת הזאת הייתה סי גינס בינלאומי למשך 23 שנה, הרכבת המהירה בעולם. איך זה יכול להיות? 6 כמש אמרנו, אלא מה? מלחמת העולם הראשונה, זוכרים מי היה פה? לא אנחנו, היה פה הגרמנים. הגרמנים היו פה והיה להם בסיס של פייפרים באזור שהיום הוא כפר סולם, ליד אפולה, בסדר? ליד אפולה היה להם שדה תעופה קטן, שני פייפרים ומנוע רזרבי. משועם מאמן הרבה עבודה, ומצד שני היה פחד אלוהים לנסוע ברכבת הזאת ביום, כי היו פה הרבה פורעים, ולכן הם נסעו, הרכבת הזאת הייתה פעילה רק בלילה. ביום אין איך להגיע לחיפה. אבל מה לעשות, הגרמנים שיושבים פה באפולה רוצים ללכת לחברים, הטמפלרים שלהם בחיפה, איך הם עושים את זה?
אין רכבת. אז הם לקחו את המנוע הרזרבי של הפייפר, התקינו אותו על קרון רכבת, והגיעו למהירות המדהימה של 46 קמ"ש. שיא גינס בינלאומי, 23 שנה, הרכבת המהירה בעולם, בין עפולה וחיפה. מדהים, אה? אגב, הכפר סולם על שם מה? מה הוא מזכיר לנו? שונם. אבישג השונמית. האישה השונמית. הבחורה היפה ביותר בארץ, פה, אני אומר את זה לבנים שלי, הם לא... לא מבינים. הבחורה הכי יפה בארץ, דוד המלך חתם עליה, מפה. והמלך לא ידע, מה לעשות. אז זה שונם, הכפר סולם דהיום, ועברנו בערך על כל מה שרואים היום, ביום אחר, כל יום אחר, רואים מפה את צפת ואת החרמון ואת רמת הגולן, אבל מה לעשות, קיבלנו ראות לא משהו. דיברנו על מה שרואים מסביב, מאחרינו כמובן זה רכס הגלבוע. מה קרה? אותם פועלים מעין חרוד, שעברו פה יום יום, בבוקר, בחמש בבוקר, הולכים לעבוד במחצבה, אחרי זה שנת צהריים, זה דבר קדוש, ואז אחרי העבודה של אחרי צהריים הם הולכים את הדרך הזאת חזרה. הגיעה מלחמת העולם השנייה. כשהגיעה מלחמת העולם השנייה, הפסיקה אספקת השיש האיטלקי לארץ ישראל. בגלל המלחמה, המוסוליני, אתם זוכרים. אז אין איך להביא שיש, והדרישה קיימת, ומיליונרים תמיד יש. אז מאיפה מספקים? הם אמרו, אבל המחצבה שלנו זה לבן, זה גיר, זה חצץ, זה לא שיש. באחת הפעמים שהם עברו דרך כאן, הם הבחינו בהר שמאחריכם. תסתכלו רגע על הצבע של הסלע. איי, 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 ממש מרגיש שיש. שיש איטלקי, עם הפסים הלבנים אפילו. ממש נראה טוב. אז הם הביאו מומחה שיבדוק את ההר הזה, והוא אמר, זה לא המקור, אבל זה לא נורא, אפשר לעשות עם זה משהו. אז הם שלחו פה שלושה קיבוצניקים שנסעו לאיטליה, ולמדו מהאיטלקים איך לעשות מחצבה ושיש ודברים כאלה, והם הקימו פה העתק של מחצבה איטלקית. עם מנוע איטלקי, הכל איטלקי, ועכשיו אנחנו ניגש רגע לשם לראות את המחצבה, אבל שנייה אחת לפני כן, פה, אתם רואים את הסלעים מאחריכם, לפה אנחנו מביאים ילדים בקורס גיאולוגיה לספר להם על שכבות ועל מרכיבי האבן ודברים כאלה, אז פה זה אזור חינוכי, יש שם גם שלט, יש גם ברקודים שמלמדים אותם עם הסמארטפונים, היום לא תעשה משהו עם סמארטפון, לא קנית את הילד, הוא לא מדבר איתך. אז נותנים להם משחק פה היפראקטיבי, אינטראקטיבי לסמארטפונים, וזה חלק מהפעילות שלהם כאן, על דרך הפטרולים, על המבנה של הגלבוע. איך קוראים לגלבוע בערבית? פקווה. פקווה, בדיוק. משהו נקלט היום. יפה. אז עכשיו אנחנו הולכים לצד השני של החניה של המכוניות, ונראה את השיטה של החציבה האיטלקית והסיפור של המקום. אז בואו בבקשה. קבוצה חפציבה לבין הרחבה הילדית. רואים על הגגות את הצבע? זה הכיבוד של פעם. למה הביאו בכלל גגות רעפים לישראל? כי ככה הם רגילים לקנות באירופה, שלג. כמו שמרגישים שלך הרבה זמן. דוד, רציתי לשאול אותך, מישהו אמר לי, באינטרנט. ולכן אני אספר לכם מה היה פה ואני אקח אתכם למקום.
בעיקרון, יש פה 4 קילומטר מהקבל הזה, אורך 4 קילומטר של קבל תאי שזז, יש לו למטה תכף נראה מנוע, הוא הולך עד ראש ההר, עד ראש ההר, גם בצד ימין, אתם נעים תשענו קצת, תוכלו לראות אותו, גלגלים כאלה, זה מקורי. חבר'ה, זה כמעט לפני מה? 90 שנה? לפני 80-90 שנה עשו את המקום הזה, והם מעלים את הכבל הזה למעלה, הכל עם גלגלי, גלגלים, גלגלים, והוא מגיע לפה. בצד ימין יש פה את החבית שהיא משקולת. התפקיד שלה זה להשאיר את הכבל מתוח. לפניה יש חבית חול ומים, שהרעיון הוא לשפוך חול ומים על הכבל כדי שהחיכוך יהיה יותר גדול, כדי שהוא יחתוך את הסלע. אחרי זה יש לנו את המאזנות. המאזנות קובעות לאיזה גובה, אתם רואים פה עם הבורג, מורידים אותו, מורידים אותו, מורידים אותו, ככל שהוא מצליח לחצוב את, את הסלע, מורידים אותו עד למטה, הוא גמר לחתוך את הסלע הזה. ואז הולכים יותר פנימה, מטר או כמה שרוצים, מורידים עוד חיתוך ויש לנו פרוסה. את הפרוסות האלה בעצם הם מכרו, זה השייש. אי אפשר לחתוך עם כזה קבל פרוסות של היום, של 2 סנטימטר ו-5 סנטימטר. פה צריך בומבה, כי זה, כי זה צריך התנגדות. לחצוב דבר כזה, שבוע. שבוע של עבודה שהקבל הולך, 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 עד שהוא מוריד את זה, שבוע עבודה צד אחד והצד השני. זאת אומרת, 3 ימים לחתוך את החתך הזה. עכשיו, מה עושים עם זה? מטפסים עוד ועוד ועוד גבוה, ואתם תראו שככל שתרחקו אחורה, אתם תראו שהקיר הזה, גם בצד ההוא וגם בצד הזה וגם הרבה מעלינו, קטוע. הקטיעות האלה זה מה שהמחצבה הזאת עשתה, במשך כמה שנים היא הייתה פעילה? 10, כולה 10 שנים. הם בנו לעצמם תיאוריה של יופי, פרנסה טובה לקיבוץ, וימכרו את השיש האיטלקי שלנו פה בארץ, ואז נגמרה מלחמת העולם השנייה, ואין בעיה, האיטלקים המשיכו לשלוח את שלהם, והוא יותר טוב. אז זה עבד 10 שנים. את מה שנפל ונשבר, הם ריסקו לגמרי לאבנים ולחצץ, וזה שימש את הכבישים פה בארץ. זאת אומרת, זה התשתית של הכבישים, מה שנשבר, הדרדלה. מה שנשאר שלם, אותו מכרו. ועכשיו, איך סוחבים דבר כזה? חבר'ה, אנחנו מדברים על מלחמת העולם השנייה, שנות ה-40, איזה כלי תחבורה היו פה? מוביל הכותל. סוס ועגלה, אין פה, זה לא, אין פה עבדים וזה, זה האנשים שצריכים לגלגל את זה על הסוס ועגלה, והסוס צריך לסחוב את זה עד קיסריה, עד איפה, חיפה. אז זה חתיכת מחלקת משלוחים גם. זה לא רק הלוגיסטיקה של לחתוך, זה כל... היה להם מסתיות, מה? מסתיות לא היה? לא, בשנות ה-40 כל רכב היה מגויס למלחמה. נכון. לא, לא יכולת להשיג רכב, כי כל רכב שרק מניע הולך לבריגדה. אז זה דבר אחד. דבר שני, אני לא רוצה להפחיז ולא להכניס לקונוטציות, כי כבר אמרנו את המילה מלחמת העולם השנייה, אבל תסתכלו מאחריכם, אני בא להראות לכם את הצד השני. בואו איתי. כשאמרנו מלחמת העולם השנייה ועוד חודש זה יום השואה, זה לא נראה כל כך טוב, אבל זה לא קשור. בית המוטור, המנוע, שהתפקיד שלו היה להזיז את הכבל. סך הכל להזיז את הכבל, זה לא מנוע מאוד חזק. ותסתכלו על הקיר שמימין, אתם רואים את הכניסה והיציאה של הכבל בחריץ בקיר הבניין מימין,
ומכאן תסתכלו למעלה בהר, ואתם רואים את כל האזור של הכבל. אז אני אתחיל מההתחלה. פה היה בית המוטור, מאחוריי. המוטור הזה, התפקיד שלו היה לסובב את הכבל, להזיז את הכבל של ה-4 קילומטר. זה המנוע. מכאן רואים את הכניסה והיציאה שלו. הכבלים עולים עד לראש הצור. בסדר. אני אחזור על זה, פשוט יש אנשים שכבר שמעו. אז מכאן זה עולה למעלה למעלה בהר. אתם רואים את הגלגלים, עכשיו צבעו אותם בכתום. יש עמוד ירוק עם גלגלים כתומים. תסתכלו גם ימינה למעלה יותר. ועוד יותר ימינה למעלה. מאחרי העמוד חשמל שקרוב אלינו, יש שם עוד סט. למעלה, למעלה, למעלה. תעלו למעלה בעיניים. אתם רואים עם חטא כזה מחלוט. עד לשם הכבל הזה מגיע מעל הזה, ואז הוא יורד למטה. תסתכלו מעל גובה העיניים שלנו, מעל הצוג, עוד אחד עם ירוק כתום. ומשם זה יורד לאזור החציבה. הכבל הזה הוא 4 קילומטר, כי הוא צריך להקיף את כל המחצבה לפני שהוא מגיע לסלע שאותו חותכים. אוקיי? למה זה ככה? אני לא איטלקי, לא יודע, לא מבין בשיטה הזאת, זה לא נראה לי הגיוני. איך את חודי בפועל? את מה? את הכבל? את מה? מה זה חותכים? רגע, חותכים אותם, מגלגלים אותם למטה, שמים אותם על העגלה של הסוס. אבל השאלה שלה היא גם טובה. אמרנו שאת הדרדלה, הסלעים שנשברו להם בדרך, הם שמים על הקרון הזה לכאן, שופכים אותם, שופכים אותם מהמסילה לאזור של המרסקת. כאן היא מרסקת את הסלעים לידי חצץ, ואז יש פה את הסילו הזה, כשהוא נפתח, הוא ממלא את המחלית עם כל הרסק חצץ הזה, שהולך להמשך לבניית הכבישים. בסדר? אז זה התעשייה, היא החזיקה 10 שנים ועוד קצת אחרי, כי בכל זאת, עד שהגיע האיש האיטלקי, ועד שהוא נכנס לעבודה, ובכל מקרה חצץ הוא לא יודע לעשות, אבל אז הם גילו את האזור שהיום בית אלפא, ששם זה יותר טוב, ושם הם המשיכו את החציבה ודלגו על פה. אז זה לא קרוניות שהסיעו חלק מהתוצרים, את החצץ אולי? רק את החצץ. רק את החצץ. עכשיו המבנה הזה... רגע, עוד לא גמרתי. כן, נכון, השאלה במקום. בעצם כל מקום נשמר על ידי אנשי ההגנה. זה עוד לא מדינת ישראל, כן? אנשי ההגנה. אנשי ההגנה היה להם פה עמדה שהיא מעשית. אתם רואים את הכבל למעלה על הגג פה, קרוב אלינו? זה היה המתיחה של הכבל. עוד יותר ימינה למטה אתם רואים קוביית בטון עם כבלים שחתכו אותם. זה היה המשקולת של הרחבל, שהעלה ברחבל את החול למעלה כדי לשפוך אותו על הכבל כדי שהוא יחתוך. אז זה חתוך כרגע, זה רק הבסיס רואים. ומתחת למבנה הקרוב אלינו יש מגדל שמירה. יש מי שהתפקיד שלו הוא לעבוד, ויש מי שהתפקיד שלו הוא לשמור. והמחלקה של הפלמ"ח ששמרה פה על הנכס הגדול הזה במשך מלחמת העולם השנייה, הם אנשי הפלמ"ח, ואלה שפה זה הקיבוצניקים שעבדו, אלה שלא יכלו להיות בפלמ"ח. אבל יש שם גם מין שקשורים לשפוך בית. זה החצץ. פה זה היצור של החצץ. הברזל הזה שם. יורד, זה פתח כזה תחתון שיורד. זה כזה מין שנפתח. נעבור תכף מתחת, כשנצא מפה עם הרכבים תוכלי להסתכל. היה פה חיבור, הנה, את רואה את הקצה של המסילה, פשוט חתכו אותה. חתכו אותה. הקיבוץ התעשר מהשיש הזה? לא, אבל הוא הצליח לאכול. רק לאכול. שום דבר הקיבוץ לא ישחק. גלגלו למטה, גלגלו את זה במורד, לכן אתם רואים, אם תסתכלו, חלק נתקעו להם עוד מעל הצוק, אתם רואים מעל הצוק, איפה שהשלט הקטנצ'יק הזה, חלק נתקעו בצוק, לא היה שווה להוריד אותם, כי ברור שהם ימשיכו, היא תתפרק לגמרי. אז לא תמיד זה עבד טוב, וגם לא ידעו כל כך לעבוד. אז לפני 80 שנה, כן, היום... הקוציץ הסורי הזה הוא הבסיס שעליו עשו את הכותרות של העמודים שבבית הקימו פה את הגן, והוא משרת את הדו-קיום, את ההבנה שעם ישראל, ארץ ישראל, עם ישראל, באותה מידה שהמקויה הם
לדבריהם אחד מהשבטים שיצאו לגלות. אז הם ממשיכים לתמוך בארץ ישראל, בעם ישראל. יש להם שמות עבריים, שאול. יש להם שמות עבריים, יש בזה הרבה. אז קטה מקויה, אתם תמצאו את עצמכם, עושים חמישה צעדים, ופתאום אתם בגן יפני פר אקסלנס, לגמרי יפני. יש שם, כן, יש שם מין גשר יפני, יש שם עצים, תרבות יפנית. הם הביאו את כל היפני שיש להם לפה, והיה פה טקס במסיבה גדולה, וגם אנשי בית אלפא נסעו להיות אורחים של קטה מקויה ביפן, זה חילופי הוויות, והקיבוצניקים מפה הביאו ליפן את הארץ ישראלית, את האלה, את החרוב, דברים כאלה, לשתול אצלם ולהראות שהעולם הוא עגול וכולם ביחד וכן הלאה. זה, יש בזה פילוסופיה מאוד ארוכה סביב. אז זה הגן היפני, הוא מאחוריי, תלכו אליו בלעדיי, אתם לא צריכים אותי, מקום נרחב, מביאים לשם תלמידים ומספרים להם על הבנה בין עמים ובין דתות ועל איך אפשר לבנות, והדבר היפה שהם אומרים שמה, הוא לנחלת הכלל. המטרה של כל חברה ודת ותרבות היא ליצור עולם טוב יותר. וכיוון שכך, אם אני עושה משהו שהורס את העולם או מקלקל את העולם לדורות שלי ולדורות הבאים, כנראה שאני עובד נגד הרעיון האלוהי. וכיוון שכך, בואו נחשוב על מה שאנחנו עושים ונעשה, נכוון את צעדינו לכך שהעולם בסופו של דבר יהיה יותר טוב. זה ראייה מאוד מעניינת של קטה מקויה. עכשיו, זה קטה מקויה מאחוריי, לא צריך אותי, האינטרנט מלא בהם, פתוח 24/7. כן? הם אפילו לא שומרי שבת פה. דבר שני, יש פה קיבוץ של, של השמוץ, אתם יודעים מה זה ראשי תיבות? שומרי תורה ומצוות, כן? שמוץ. אז השמוץ... או הקיבוץ הארצי שזה הקבעה. בדיוק. אם גן שמואל נקרא על שם הרב שמואל מוליבר, אז דיינו. הכל בסדר, הכל אפשר. עכשיו, יש פה קיבוצניק שהוא חזר בתשובה, בצבא, תהליך, ואשתו קיבוצניקית מפה. והם שניהם לא לגמרי חזרו בתשובה, אבל סוג של מסורתי כבד. והם גרים ממש פה למטה, שני בלוקים מכאן, חברים טובים שלנו, והיינו אצלם בבית כמה פעמים, את מסתירה לו. לא, שני רציתי להציץ. את הצלת, נצלם אותו לקבוצה. והם חברים טובים, והם גרים פה כבר לדעתי 13 שנה, משהו כזה. ועם ההתחזקות שלהם בעניין הדתי, הם בנו במרתף שלהם סוג של בית כנסת עם ארון קודש וכאן תפילה שהילדים שלהם מתפללים. עכשיו, הילדים שלהם גם, הם חוזרים בתשובה, הם לא בדיוק יודעים את התפילה ואת ההלכות וזה, אבל הם מתחברים באופן מסורתי לעניין הזה. לאט לאט הם צברו את החברים הקיבוצניקים שלהם פה מהגנים ומהבתי ילדים, ונהיה פה גל ענק של הקיבוץ שהוא נגד, אתם לא תכניסו לנו דת לקיבוץ, הרי ממה ברחנו כל השנים האלה? איך אתם מעיזים לעשות בית כנסת אצלי בקיבוץ, במרתף, ומה אתם מאלצים את הילדים שלי לשם? זה מיסיון, היו פה, זה הגיע לפיצוץ אספת חברים, שבסופו של דבר הוחלט שכיוון שאנחנו תרבות ליברלית, אנחנו נקבל את האחר, וכל אחד יחנך את ילדיו למה שנראה וטוב בעיניו. אז כרגע הם פה, יש להם בית כנסת בתחתית הבית עם ספר תורה והכל. הם חברי קיבוץ? הם חברי קיבוץ, בתוך הקיבוץ, לא בהרחבה הקהילתית, והם נקלטו פה חברתית כל כך טוב, הם פתחו פה ענף. הבעל, לפני שהוא חזר בתשובה, הוא היה קצת קוקוריקו בכל העולם, הוא היה הרבה זמן ביפן, ודרך שם הוא התחבר גם לקטה מקויה, ולכן הם באו לגור דווקא פה. הוא דיבר הרבה עם קטה מקויה, וגם הם הביאו אותו לתובנות של החזרה בתשובה, ובין השאר הוא עשה מחקר חובק עולם על ענייני תה. הוא למד את זה בסין ומולגוליה, בהודו, בכל מזרח אסיה הוא למד את עניין התה. היום הוא יבואן תה לאומי. לא ויסוצקי, הוא לוקח אותם בקלות. יש פה בית התה שמלמדים איך להבין בתה, תובנות מתה. בית התה. סתם
סתם בתתי אלפא. כן, ויש לי את הטלפון שלהם, הם חברים טובים, והם עושים פה קבוצות, משפחות רב גיליות, ללמוד לטעום טעמי תה ומה זה עושה לך ומאיפה זה מגיע. הם בקשרות בדץ, בגץ וגבהץ. תשלח בקבוצה את הטלפון. תשלח ותשלח את הקשרות. והיתרון הוא שהם אנשים מקסימים. באמת אנשים מקסימים, כיף לדבר איתם. אתה לא חייב להסכים ממה שהם אומרים או איך שהם עושים או זה, אבל התובנות התה שלהם ואיך הם משווקים את זה לגדולי המלונות בישראל. החמש כוכבים ומעלה, קינג דיוויד קונה מהם את התה. זה יחסי שיווק, אבל משופרים. הם מייבאים אותו או שמגדלים אותו? הוא מייבא פה, והוא עושה פה חליטות מעורבבות לפי העניינים. טוב לבטן, טוב לריאות, טוב לנשק עבי ראש, כאילו נגד אלרגיות, כל מיני, אתה צריך לשמוע אותו כדי להבין איזה עולם גדול זה התה הזה. אז זה דבר אחד. דבר שני, המקום שאליו עכשיו אני אוביל אתכם הוא... כותבים בגוגל בית תה בית אלפא, אתה מגיע? אתה תגיע. אם לא, אני אתן לכם בקבוצה את ה... כן, תשלח. מצאת? בדיוק. אין לי אינטרנט. בדיוק, כי העץ הזה זה של פוטין, הוא דואג שלא יהיה פה. עכשיו דבר יפה, דבר יותר אמוציונלי. פה סתם שיפולי הגלבוע, בן משק מהקיבוץ, בגיל 50 נפטר מסרטן, אחרי שהוא עזב את הקיבוץ, גר בבועה בתל אביב, אישה, שלושה ילדים, והוא נפטר מסרטן, והחברים שלו לכיתה ולבית ילדים פה, וההורים שלו והקבוצה שלו, הקימו את המקום הזה לזכרו. זה לא מופיע בשום אינטרנט, לא תקבלו מאף אחד הדרכה, גם לא בעמוד ענן, איך להגיע למקום הזה. לכן העמדתי את הרכבים שלכם כאן, בחניה שממנה ממשיכים לגן היפני, שבפעם הבאה תזכרו איך הגענו לפה. בסדר? מה הם עשו? הם לקחו את כל האזור הזה של המורדות הגלבוע, שמו עליהם עצי ארץ ישראל. אתה יכול לצלם תוך כדי תנועה? כן, כן. אז בואו נתחיל. עצי ארץ ישראל, מפל ממעיין, בריכות דגים, פינות גזולה. רגע, לא שומעים אותך, דוד. רגע, אחד. אני אומר, מה שהם עשו... השארתי את הבוטו. מה שהם עשו, הם עשו פה גן בוטני לזכר אמיר, גן אמיר, והם עשו פה, אתם רואים, מדרגות, מלא גרמי מדרגות שעולים פה 20-30 מטר בגובה מעלינו, לפינות זולה מאוד מאוד חמודות, ספסלים בצל העץ, נוף מעל הבתים, ואתם תכף תרגישו את זה. מה זה העץ הזה שם מאחורה עם ה... יורד לתוך האדמה שם? פיקוס. פיקוס, כן. מה שהם עשו, הם עשו פה למעלה, אתם רואים בית חרושת לסרקופגים. על הבסיס של זה הם עשו זיגזג ובית בד, והם עשו פה מפל מים שכשהוא דלוק ולא עכשיו מחובק, יש פה דגי נוי, והם שמו פה דגים ומפל. מי שרוצה אפשר לטפס בכל גרם מדרגות, יש פה ספסלים, אתם רואים למעלה, מתחת לעצים, גם מתחת לעצים הגדולים, אני ממליץ דווקא בהמשך, ופה הם עושים פינה לחבר'ה, פעילויות חברה. זה רק יצא ארץ ישראל יש פה? כן, אבל הם ניסו להביא פה מכל הסוגים, קלים, תמרים, פיקוס, הכל, יש פה הכל. הכל נקלט פה? בהשקיה, אתה רואה, יש פה צינורות השקיה, כן? לחשוב את כל השטח של הרצינות. זה הערבה מכחילה, יש פה הכל, הערבה מכחילה. מגילה. לא יפה. כן. תראו את הדקל הזה, זוכרים מה שדיברנו בבוקר? תראו את הגזע החלק שלו יחסית לאורך כל הגובה. יש פה גרם מדרגות, רגע נחכה לכולם. יש כאן גרם מדרגות שמוביל לבית של ההורים של עמיר. שוב, יש פה מלא מדרגות שעולות לכל מיני פינות צל, פינות נוף, ותראו שעלינו מעל גובה הבתים, אז השדה יהיה פתאום נפתח לנו.
תראו את סוג הצמחייה שיש כאן. אין פה שניים אותו דבר. יש פה צפצפה, יש פה פיקוסית, יש פה הכל. כמה שנים המקום קיים? 10 שנים. והם עדיין עובדים ומטפחים אותו. הם כבר לא צעירים. אני נפטר בגיל 50. במוזיאון הדוד אתה בטוח היית. מה? במוזיאון הדוד. נחמד. כן. רגע, נחכה לאחרונים. אגב, למדתם היום מהקריאה בספר מכבים שהמילה המפגרים הוא פשוט מי שלא הגיע בזמן, זה הכל. כל פעם שאני אומר שאני מחכה למפגרים, זה לא גנאי. אצלנו בכנסת יש שם, פעם משהו פגר, מה צרכים מיוחדים. זאת הפרגולה שבנו, עושים פה הרבה הוואי, הרבה זיכרון. תסתכלו על, על עושר הצמחייה שרואים מפה, מכל הסוגים והמינים בארץ ישראל, גם אחריכם. יש פה הכל, וזה מה שהם באים להגיד, שאמיר היה הרבה מהכל. יש פה גם פרחים וגם קוצים, תבואו הנה עוד חודשיים והכל קוצים, כמובן, אם לא שרוף. אבל זה פשוט מקסים לראות את הקיבוץ מלמעלה. אתם רואים את האולם ספורט שבינינו לבינו יש את הגן של המקויה. איפה זה הגן? הנה, הנה. הוא משמאל, לא רואים אותו, העצים פה מסתירים. מה שם המשפחה של אמיר? לא זוכר. זה הגן, הבניין הזה, העגול הזה? לא, לא, זה... לפנה אתה תראה את הדרך. מה זה הבניין הזה? זה לא ספורט. תגיד, אולם. איזה דברים יש בגן המקויה? בגן המקויה זה יפני. פה זה ישראלי. כל מה שיש פה זה הכל ישראלי. ברגע שאתה עובר את הגבול לגן היפני, אתה לא תשאל את השאלה הזאת. זה עצים יפנים כאלה קטנים, וגשרים יפנים, מונדסים, גשרון קטן יפני, ומים זורמים יפני, הכל יפני. עכשיו, סליחה? המקויה. הם בשיתוף עם הקהילה שפה, כמו שגם הגן השני, הישראלי, הגן הישראלי ביפן, מתוחזק גם בהדדיות. אני שמעתי, אני לא הייתי, אז אני לא יודע להגיד. חולון. שדרות ירושלים בחולון. אוקיי. או שזה מישהו שהשם משפחה שלו זה מקויה, אבל בסדר. הוא קוף מסוג מקויה. אז זה דבר אחד. תראו, גם פה מתחת לחרוב, יש פה מלא מלא ספסלים, פינות זולה, להתייחד עם עצמך ועם הטבע. ומעל הקיבוץ, אתם רואים פה את הכל שטוח, כל מה שראינו קודם, אתם רואים בצד ימין את, את השדות העגולים. מפה רואים את זה יותר יפה שהם עגולים שם. ממש רואים שזה עגול, עם רדיוסים. לגבעה שמולנו, שמימין לבית השיטה, קוראים גבעת קיפודן. גבעת קיפודן, כי ככה קיפוד כשהוא מגולגל לכיוון שלנו. אתם רואים, הוא עושה כאילו עיגול. גבעת קיפודן היא הר געש. היא הר געש. זאת הגבעה שמולנו. אתם ממש רואים את התצורה של הלוע באמצע. נכון. וואלה. כן, יפה. ממש רואים את הר געש הזה. הוא נשפח הצידה. זה שמולנו. יש משולש באמצע. ממש רואים, תראו את הידיים שלי רגע. רואים את הצורה הזאת. זה המשפח, זה הלוע של הר געש. עכשיו, תסתכלו ימינה מקיבת קיפודן, אתם רואים מחצבה. טוף. זאת מחצבה, טוף, כי זה בזלת, בדיוק, כמו ברמת הגולן. אז גם פה יש מחצבה, טוף. בדיוק, בדיוק, הכל מסתדר. הכל מסתדר. איפה מחצבה? איפה? איפה יהיה מעיין? איפה יהיה מעיין? אתה יורד בירידה בצד ימין. היה, ברח. קיר כזה. איפה אני מוצא מעיינות בעמק המעיינות, זה הכי יפה. איפה שיש קו תפר גיאולוגי. פה אנחנו בגיר, בסדר? שם אנחנו בבזלת, ובאמצע יש לנו את הטרברטין. אתה ממש רואה את זה בצבע של האדמה. אמרנו, אנשי האדמה, בואו תסתכלו איזה יפה אתם רואים את זה. תסתכלו חצי ימין רחוק, הצבע אחרי המחצבה, הצבע של האדמה הוא שחרחר. כהה. חומקה. חומקה. לכו יותר שמאלה הוא אדמדם.
שזה הטררוסה של הבליה של הגיר. ולכו הרבה ימינה, בקושי רואים מפה, לכיוון בית שעה, האדמה היא אפורה. תבטיל. וזה בדיוק, איפה נמצא את המעיינות, איפה שמתחלפת האדמה. כשמתחלף השבר הגיאולוגי הזה, שם מתפרצים המים. הסכנה הוא אחד מהם. הסכנה הוא הגדול שבהם, אבל יש הרבה. ממש הרבה. איפה שיש שבר, איפה שיש תפר, שם היו המעיינות. אבל זה תפר שבו אחת התצורות היא רכה יותר מהשנייה, או... זה תפר שיש שבירה, ואז השכבה שבה יש מעיין פתאום פרצה החוצה. אנחנו מפה, אני לא אשאר איתכם בגן היפני, כי זו חוויה שהיא אישית, היא לא מודרכת. תסתובבו, תרגישו, תהנו. אני מקווה שנהנתם מהיום. תודה רבה. אני מקווה שלמדנו קצת. ותודה לעמיתים לטיולים. כן, אמן. שם כוח, היה נפלא. תודה. אז בבקשה, תמשיכו, לא עשינו את הקצה של העמק. רק כדי כך? קצה. עשינו... וזה אולי נבוא בעונה קרה יותר. לא... באוגוסט. אז אולי תבנה את זה לפי סיור אחד, סיור שתיים, סיור שלוש, כשכל אחד מהם משהו אחר. אין בעיה. נכון, זהו, זה לא נחזור אותו. נעשה יום מעיינות לבד, אבל תבואו בבגדים שלא יפחידו את הילידים. לא, צריכים לבוא ביום שאין את כל עם ישראל. לא בדיוק. הגן היפני. יאללה, תלבי. לא, פה. שיראו את העץ הזה. זהו. עובדת מצוין. את מה לראות שם? חדר... זה מערת התמודדות. אברמי, אין כאן כלום, צריך לראות רק. לא נכנסת, הנה, אני רואה. יש שם את הדגל של יפן ושלנו עם שילוט. זה הכל. יש מה לראות שם? יאללה. יפני.